בשם יחוד קודשה ברוך הוא שכינתה. אי הכל נחת אוכל יוצרנו, אמן כן יהיה רצון. ברשות רבותיי היקרים והאהובים, הציבור הקדוש שאיתנו, גם אלו שזוכים להתחבר מרחוק, ומעלה כפולה מכופלת, אלו שזוכים להגיע בפועל, להיות איתנו כאן במקום הנפלא הזה, בית כנסת שירת קטיף ביד בנימין. תזכו לארוכות ימים, שפע, ישועה, ברכה, שמחה. אמן כן יהיה רצון. אז שבוע שעבר ולפני שבועיים למדנו סוד עצום, שיש 70 נפש מבני ישראל, והם מושרשות ה-70 נפש ב-70 פנים בתורה, וכל יהודי יש בו ניצוץ ושייכות של כל ה-70 נפש. כדי שלכל יהודי יש שייכות לכל ה-70 פנים של התורה הקדושה. והרב הסביר שכנגד ה-70 פנים של התורה שיש לכל אדם, כנגדם יש גם 70 לשון. יש כנגדם 70 לשון. מה זה 70 לשון? 70 אומות. ולכל אומה יש מידה רעה של אותה אומה. וכל פעם לפני שיפתח לאדם פתח אחד של תורה, לפני כן יהיה לו ניסיון של מידה רעה. בזה הוא שמח דבריו על דברי רבותינו במדרש, שלפני שהקדוש ברוך הוא נתן תורה לעם ישראל, עבר בין כל האומות, וכל האומה דחתה את קבלת התורה מאיזה טעם. אחד אמר, מה כתוב בה? לא תגזול. איך לא תגזול? כל עצמה של אביהם זה גזל. אמרנו, ביום שתמצא עורב לבן, תדע שיש ערבי נאמן. אם ראית ערבי מת, כנראה אותי מולוג עליו. אין מצב, הקיום שלו זה האוויר לנשימה שלו. וכן כל מיני מידות רעות שמשתלשלות בזה. ואז שאדם בא ומתגבר על המידה הרעה, נפתור לו פתח כנגד של תורה. זה לפני שבועיים. שבוע שעבר הרב הוסיף שיש מידה אחת רעה שהיא כוללת כל ה-70 מידות רעות. והיא מידה ותאוות ניוף, השם אצלנו. שמי שיתגבר עליה וניצח אותה, אפשר לומר ניצח כל ה-70 מידות רעות. ומי שלא ניצח אותה, אז כאילו לא עשה כלום. ומי שניצח אותה, הכל כסף קטן לידו. אז לאחר שביאר שלפני שיזכה אדם להתגלות בתורה, בעבודת השם הוא צריך להתנסות, להצטרף בתאוות, או במידות רעות של 70 לשון, כי הקליפה קדמה לפרי. וגם הסברנו מדברי הרב בליקוטי מורן תורה קפי, עוד ג' באשמתות, משם הסברנו שיש אינסוף מדרגות, ו... לזכות להגיע לכל מדרגה, יש פנימיות המדרגה וחיצוניות המדרגה. בכלל זה בידינו של העולם ועד, אין שתי בני אדם באותה מדרגה. לא קיים. אלא כל אחד עומד במדרגה משלו. ואז הרב הסביר שרק על ידי שאדם משבר את היצר הרע, אז יכול להיכנס לתוך המדרגה. ביתר עומק נדבר שבוע שעבר, שלכל מדרגה יש פנימיות המדרגה וחיצוניות המדרגה, לעולם החיצוניות המדרגה היא הצערה של אותה מדרגה. ולכן, הרב אמר שמכאן, טועים החסידים הרבה. למה טועים? בגלל שהם חושבים שבה הצערה, סימן שהוא נפל. לפי זה מתי שהצערה תוקף את האדם, סימן שהוא עלה. דרך משל, אם הייתי בקומה 50, אני קבלן שבונה בניינים, ובוא נניח שעכשיו יש לי פרויקט של 100 קומות, ואני עכשיו טיפסתי 50 קומות כבר בנינו, שאני עולה על הרצפה של קומה 51,
יהיה גג של קומה 50. וצריך לעשות כל העבודה מחדש, אינסטלציה מחדש, וחשמל מחדש, ומים מחדש, ושליחת מחדש, וצבע, וסניטריה מחדש. כי כל קומה עושים הכל מחדש. וזה קומה אחרת. וככה הרב הסביר, שבשביל לזכות להיכנס לפנימיות המדרגה והקומה, צריך לשבור את היצר הרע של אותה מדרגה. כשאדם שובר את היצרים הרעים של אותה מדרגות, כך הוא זוכה לעלות ולהתעלות. על אותה בחינה, קליפה קדמה לפרי, הרי בעץ, קודם כל יש קליפה. אחרי שנרקם את הקליפה של התפוז, אחר כך בתוכו גם ירקם הפרי של התפוז. אחרי זה הדרך, תמיד הקליפה קודמת לפרי. אותו דבר, גם כאן, שהקליפה קודמת לקדושה בנקודה הזאת, לכן צריך, כדי להגיע לפרי, צריך לשבור את הקליפה. אם זה הקליפה, זה כל התאוות. וכדי לזכות להוליד את התורה, היינו שתתגלה התורה הקדושה בתוכנו, צריך לצעוק להשם 70 קולות כמו יולדת. שיולדת, היא לא מגיעה ללידה, לשלב של לידה, עד שהיא לא זועקת בחבלה 70 קולות, 70 זעקות. זה לא חייב זעקה בפה, אם זעקת הלב היא יותר חזקה מזעקת הפה. לא צריך לצרוח כמו משוגעים. אבל הזעקה היא זעקת הלב, וזו הזעקה האמיתית. וגם הרב בייר שכללות כל התאוות של 70 לשון הוא תאוות ניוף, ושאדם זוכה לשבר אותה, אז קל לו לשבר את כל התאוות. ותאווה זו של הניוף תלויה בקדושת העיניים. לכן אמרו במדרש במדבר הבא, פרשה י' עוד ו', מה ראה הקדוש ברוך הוא לשאול מעם ישראל את הלב והעיניים שיהיו אחריו, לפי שהעבירה תלויה בהם. למה? שהעיניים רואות את הפרוצה והלב מערר אחריה. וכן גם אמרו בגמרא ירושלמי ברכות פרק א' הלכה, ליבה ועינה תרין סרסורין דחת העינון. הלב והעיניים זה שתי כלים לעבירה. אמר הקדוש ברוך הוא, השתבח שמולד, אי אהבת לי ליבה ועינך, אני ידעת דעדי לי, אם תיתן לי את הלב והעיניים שלך, כלומר תקדש העיניים, ותשמור על דעת הלב מכל מחשבה רעה, מחשבה זרה, אני יודע שאתה שלי, כי עיקר המידה של האדם למעלה, כמה עיניים קדושות, כמה לב טהור. לכן כתב אדוננו הרמב״ם, סימן יפה לאדם שאין שעתו פנויה. או, סוף הילוכת איסורי ביה, אולי כ"ב, בסוף. אין מחשבת העריות, שולט אלא בלב הפנוי מן החוכמה. לכן צריך שהלב שלנו יהיה לב טהור. אסור שיהיה לאדם רגע אחד פנוי. בפרט היום, וביותר בעידן הטכנולוגיה שהכל זמין, צריך להיזהר באלף אלפי אלפים של עזרות. וכאן עיקר העבודה של יהודי בעולם זה קדושת העיניים. ואז סיימנו את השיעור שבוע שעבר בדברי הגמרא יומיים ד' שההסתכלות על הראיות ועל דברים לא צנועים יותר חמור מגופן של הראיות. כמה שגופו של מעשה הוא קשה מאוד השם מצילנו, וחוצץ בין אדם לשכינה ועושה דברים נוראים ביותר השם ישמור, ההסתכלות במקומות לא צנועים זה פוגם פי אלף יותר. לא להקטין בחומרת המעשה, להעצים בחומרת הראייה. מצד שני זה גם כפול. לכן גם אישה אסור לך זה שלום לבלוט, או לגרום למשוך תשומת לב. וזה גם דבר דק, יכולה בבוקר להתארגן עם עצמה לפני שיצאת לעבודה. מה היא חושבת? היא חושבת לקדש עם שמיים. יש בזה משהו. קצת. אבל אם לבלוט ולמצוא חן בעיני פלוני או אלמוני,
יש לכאן אבון גדול מאוד מאוד. במחשבה יוצרת מציאות גם להרע, גם להיטיב. זה כאן הרבה הרבה תשובה וכפרה. חייבת להיות מאוד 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 זהירה. אסור לאישה לבלוט בקיו זה. אם טיפה בוסם בולט החוצה, זה לא טוב. אם מעורר תשומת לב מיותר, זה מסוכן מאוד. אבא, עטרת ראשי הרב, זכותי גנאל נורב יורם מיכאל, הרגיל לומר, שהשם נתן לכל זוג את האורך ימים שלהם, את הברכה שביניהם, והשמחה והנאמנות שביניהם. כאשר אישה לא מספיק זהירה, היא מתערבבת בכל מיני מקומות. צריכה לקחת בחשבון שכל אחד שנהנה ממנה גוזל את בעלה. ולכן עיקר היופי של אישה זה מול בעלה בבית. יש כאלו בבית כמו בית המטבחיים, בחוץ כמו לידי. וזה לא נכון. אפשר גם להתארגן קצת חוץ מצד כבוד האדם, אבל לא הרבה מעבר לזה. עיקר הטיפוח שלה צריך להיות בבית. למה שבעלה יהיה שמח בה? כדי שלא ייתן עינה במקום אחר. וצריך לדעת שזה עיקר השליחות שלה בעולם, הנושא של השלמות שביניהם. וככל שהם יהיה להם יותר שלמות ביניהם, היא תרוויח כפל כפלי כפליים. לכן כשאדם זוכה לשמור על העיניים שלו, זוכה דרך העיניים שנפתחים לו 70 פנים בתורה. ועיקר השגת האדם שיזכה ל-70 פנים בתורה, זה לידי קדושת העיניים. פעם סיפר לי, ידיד נפש, יזכר לטוב, רבי ישוע ורחמים, שהיה חכם בן ציון, יושב הרבה שנים עם אבא שלו חברותה. ישבנו, הוא היה רגיל לבוא הרבה אצל אבא, ישבנו פעם לבד אבא, והוא ואני עבדכם. ואז הוא סיפר לנו שפעם, חכם בן ציון מאוד מאוד התפעל מההשגה הנדירה שהיה לרבי מאיר בתורה. אז הוא שאל אותו איך זה. הרבה גדולים היו, והרבה, אבל הרבה הרבה מעבר למדרגות טבעיות, זה לא טבעי מה שהוא היה משיג. אז אמר לו, עין פה צדיק, קדושת העיניים, קדושת הפה, זוכה למידת צדיק. צדיק זה יסוד. מי שיש לו קדושת העיניים, קדושת הפה, יכול לזכות לכל ההשגות. וזה מקום שאסור להפסיד אותו. יותר מזה, אני אומר לכם, לא כדאי להפסיד אותו. גם זוכים על ידי זה לראות את השכינה. תראו בבית יוסף, באבן העזר כף א'. אבן העזר סימן כף א'. תראו שם מעריך כמה שבח זוכה מי שמקדש העיניים שלו. גם תראו יוסף הצדיק, בזכות שהוא כבש את עיניו שלא יסתכל למקומות אסורים. לא יסתכל בנשים לא צנועות. כל העושר של העולם בא לידיים שלו. מעלה לגדולה, ואף אחד בעולם לא יכול להוריד אותו. זה עיקר העבודה של יהודי, בפרט בדור שלנו, לקדש העיניים. ובזה אסור להקל ראש. ולא כדאי לאדם בשום אופן. ומי שמקדש העיניים שלו זוכה לקרבת השם. ממשיך הרב אומר, לפיכך, הועיל ותאוות ניף התלויה בעיניים, לכן כשקוראים פסוק ראשון של קריאת שמע, צריך להעצים עיניו, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, למה? כדי לבטל את עצמו לגמרי באינסוף ברוך הוא, כמו שמובא בכתבי אריזל, הביא גם ככה במרן בשולחן ערוך, גם בשערי תשובה, בסימן סמך א', סעיף קטן ג', ועוד הרבה, גם בפרי עץ חיים הביא רבנו ארי שצריך לסתום את עיניו בידה ימנית בסוד מה שאמרו בזוהר בסבא דמשפטים דף צדיקי בסוד אולמתא שפירתא זה השכינה מבחינת רחל דלת לעיינין גם כך כתב מרן שולחן ערוך סימן סמך א' סעיפי נוהגים ליתן ידיהם על פניהם בקריאת פסוק ראשון. למה? כדי שלא יסתכל בדבר אחר שמונו מלכוון.
תראו איזה חזק זה. למה? אז כאן יש עניין גם של מסירות נפש, אז קודם כל שלא להשיח דעת. אחר כך גם נראה מיד עניין של מסירות נפש. וזה גם תיקון לתאוות ניוף. איזה יופי. בבחינת מה שאמרו בזוהר, עולים את השפירת הדלת לעינין. וכשהורצה מעיניו ומכסה אותם ביד, נחשב כאילו אין לו עיניים. תם הדבר, כמונה שלתקן העניין ההוא. כי תיקון של ירורי זנות שבא לאדם, שימר שמה, שמה ישראל, אדוני, אלוהינו, אדוני אחד, ובראשם כבוד מחותו לעולם ועד, בדבקות גדול. וזה טוב שאדם ירגיל כל הזמן, לשים לב, להילחם בזה, שאף פעם, אף פעם, אף פעם, לא ייכנס שום טעות ושום דבר בינו לבין הקדוש ברוך הוא. בעיקר החציצה שיש לאדם עם הקדוש ברוך הוא, זה ידי פגם העיניים. אבל כשאדם זוכה לקדושת העיניים, הוא זוכה לידי קדושת העיניים, להשגה גדולה בתורה. שהקדוש ברוך הוא מאיר את העיניים שלו והלב שלו. גם כשאדם יודע לקדש העיניים שלו, הוא זוכה שהבנים שלו נחקקים בעולמה של תורה. קצת שני שההורים מסתכלים במקומות לא טובים, הם אוטומט תולשים את הילדים מהמקום שלהם בתורה. מאבדים את הקשר. השכינה הקדושה מתעלמת ומסתתרת בתוך כל תנועה ותנועה. כי אין בה לדעת יתברך כלל. היא נשארת ביופיה לגבי הצדיקים שיודעים אשר שום מסך ומבדיל בינם לבין הקדוש ברוך הוא, לבין השם יתברך. הואיל והם מקדשים את העיניים שלהם מאוד, והמחשבות שלהם מאוד מאוד קדושות, לכן היא נגלית אליהם. תראו מה שכתבנו בחלב הארץ, חלק שביעי, פרק י' ב' ענף ג' וענף ד'. כמה עובדות, איזה גילוי שכינה זכו הצדיקים. למה? כשאדם מקדש עצמו מלמטה, עוזרין אותו, מקדשין אותו מלמעלה מאוד מאוד. מאוד. וזה מפתח שלא כדאי אף פעם לאבד אותו. ואין מסך מבדיל בינם לבין הקדוש ברוך הוא. לכן צריך איזו ישועה, תרם יקראו ואני אענה. עוד הם מדברים ואני אשמע. אבל כשאדם מקל ראש בעניינים האלו, ואדם מזלזל בקדושת העיניים, גולש מקומות לא טובים, נכנס לכל מיני פרסומות מיותרים, נכנס למקומות שלא צריך להיות שם, אז הוא מאבד את הקשר עם השם. והשכינה מסתירה את פניה ממנו. אין שכר יותר גדול מלזכות לראות השכינה, ואין עונש יותר קשה בעולם, משהיא מסתירה את פניה ממנו, חס ושלום. המשאלה הכי גדולה שתמצאו בזוהר בעדרה, שנזכה למחמס ורנפוי דעתיק ימין. יותר גבוה מזה אין, לא מצאנו. זה הנקודה הכי גבוהה שיכולה להיות. ומי שמקדש העיניים זוכה, מי שלא מקדש, איך יזכה, במה יזכה? במה יסתכל? בחמת מלא צועה, פיה מלא דם, על מה? מה יש להסתכל בכלל? חתיכה של גועל נפש לעשות אותו צורה? איך זה מגיע בכלל? מה שאין כן לגבי הרשעים, הוא מתעלה ומסתתר בשביל הבחירה בישראל. שהם חושבים שיש מציאות בלעדיו יתברך. לכן השכינה הניקרת עולה מיטה שפירתה, שלא כל אחד יכול להשיגה. כי יתברך מסתתר בכל פרט מפרטי הבריאה, אפילו במחשבות זרות, בירורים רעים. צדיקים מעיינים ומגלים מתוך ההסתרה, שבתוך ההסתרה את אלוהותו יתברך. הם רואים את הניצוץ האלוקי תמיד מולם. הם לא מתעסקים עם שום דבר זולת זה. כי עיקר האדם זה קדושת העיניים שלו. ולפי קדושת העיניים יהיה טהרת הלב. קדושת העיניים וטהרת הלב ביחד יהיה כל שלמות של האדם. ואז יכול לנצח את התאווה הנוראה של ניוף. אין יצר הרע מחשבת עריות, אלא במה? אין יצר. הגמרא סנהדרין נעשה, ממהי. אין יצר הרע שולט, אלא מה שאין עברות. אבל אם לא רואה,
לא פוגם. איזה יופי. מה שאין כן הרשעים נשארים בחוץ לגמרי, נדמה להם כי יש כאן טבע, מקרה, מזל, תאווה, כבוד, ישות, זוהמה, וכולי. לכן בשעה שאדם מייחד ייחודו יתברך, ואומר שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, בו ברגע מבטל את עצמו עליו יתברך, גם מוסר עצמו לארבע מיטות בדין על קידוש שמיים. לסקילה, לשריפה, להרג, ולכן נקלה מור. אם חטא ויתחייב לסקילה, הנה כאילו נזכה לפניו יתברך. במחשבה טובה, הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. ואם חטא לפניו יתחייב שריפה, הרי הוא כאילו נשרף לפניו יתברך. במחשבה טובה, הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. ואם מתחייב חנק, הרי חנק. וכאן אדם מנתק את עצמו מכל רבב של חטא ואבון. כל מה שיכול להיות חציצה בינו לבין השכינה הקדושה, וזה התיקון על הכל. כי התיקון של ירורי זנות שבא לאדם, שימר שמה ישראל, ברוך שם כבוד מחותו לעולם ועד. שמה ישראל נקרא בקבלה ייחוד העילה, ייחוד עליון. ברוך שם נקרא ייחוד תתא, ייחוד תחתון. היינו גילוי אמיתת מציאותו יתבח, ועד איזה מתבטלת קליפת אהבת ניאוב, ירורי זנות שמתגברים, מתפשטים על האדם, מטמטמים את מוחו ומחשבתו, ועוקרים אותו ממנו יתברך. וזה אבן נגף של כל הדור שלנו. רוב הדור סובל בגלל טמטום הלב. מה זה טמטום? סתימה, הלב נסתם כמו בטון, כמו כאילו מוחו עליו איזה אפוקסי. למה? כי המחשבה שלו תרודה בזבל. צד שני, אנשים קדושים מסוקים תמיד תמיד בדברים טובים ומהירים, אין להם זמן להתעסק עם הזבל. תסתכלו מה קורה עם האדם בשתי שניות שיש לו פנאי, והוא נכנס למקום לא טוב. אני נכנס לבית הבורסיקי מסריח. עכשיו איפה זה הולך? הואיל ואדם נכנס למקום אפלה, מאפיל בתוכו. ברגע שהוא חי במקום אפלה, הוא נכנס לתסכול עצמי. הוא לא מכיל את עצמו, אז הוא נהיה קצר רוח עם כל הסביבה. אז השלב הבא הוא מתחיל לריב עם אשתו, אחר כך עם הילדים שלו, אחר כך עם העסק שלו. אחר כך הוא מתחיל משתבש, מתחיל בעצמו להחריב את כל העסק שלו. במקום שישמור את העסק של את הבייבי שלו, הוא מחריב כל חלק. וכמובן שהוא לא אשם, מי אשם? כל זה עין הרע. וככה המנגינה עובדת. משלם לו עוד איזה מחשפה, עוד כמה שקלים, עוד איזה תמה בו כמונה ויאללה. וככה, באמת ככה? אולי העין הרע שלך, שאתה עצמך לא שומר קדושת העיניים, ולא מחשבות קדושות, ולא עסוק בדברים מועילים, בישועו של העולם, אלא בחורבנו של העולם. שתבינו בנשק הזה, מחריב סמחמם את כל הדור שלנו. והוא לא דילג על אף אחד. לא חרדים, ולא מזרחיסטים, ולא חילונים. הוא לא פסח על אף אחד. ואין אפוטרופוס לעריות. ואין ערובה לאף אחד. וצריך למסור נפש בקדושה הזאת. ובזה הכל תלוי. ושאדם תרוד, המחשבה שלו בזבל הזה, זה נקרא מחשבות שעוקרות אותו ממנו יתברך. איפה זה בא ידי ביטוי? מחר הוא מפה על הפרנסה, ולא זמין. הוא מבקש רפואה, ולא זמין. הוא מבקש ישוע על אחד הבנים שלו, וזה לא זמין, אין מענה. אין מענה, אין כלום. למה אין מענה? אי אפשר, מה אתה רוצה? אחד לקח קטר, וחתך איזה 8, 9, 10 קבלים של חשמל. מה אתה מצפה שיקרה? יזרם, איך יזרם? הרי חתכת את כל הקטר, את כל הקבלים. אז מאיפה יעבור הזרם? אתה רוצה שיעבור זרם? שיהיה חוטים שלמים? אם תחבר החוטים, יהיה זרם. אם החוטים חתוכים וקרועים, מאיפה יבוא הזרם? קדושת האדם, זה החשמל שלו. ידוע בקבלה שחשמל זה נקרא מלבוש של הנשמה. יש מלבוש של הנשמה, שהוא חוצץ,
עוטף אותה מכל צדדיה, וחוצץ בינה לבין הקליפות. דרך משל, אם נגיד זה, צורך היה מכילה להבדיל, נקרא לזה נשמה, מכילה לדוגמה. אז היא עטופה בעטיפה מכל הצדדים, נקרא מלבוש, קוראים לו חשמל. מחוץ לחשמל יש קליפה שנקראת נוגה. מחוץ לנוגה יש ענן גדול, עוד אחת רוח שרה, עוד אחת יש מתלקחת. אז ענן גדול, רוח שרה ויש מתלקחת, זה שלוש קליפות שאומות העולם, הגויים יונקים את כוחם מהם, מהשלוש האלו. ושם השורש של תאוות ניוף, תאוות כספים, ממון, ותאוות אכילה. שלוש תאוות של 70 אומות, והניוף קשה משלושתם. והפנימי שבין השלוש קליפות הטמעות לבין המלבוש נקרא נוגה. משלוש קליפות הטמעות נמשכת נפש הבהמית של גוי, של הגויים, של אומות העולם. לכן כתוב בזוהר הקדוש שאין בהם טוב כלל. 70 אומות הגויים רק רע גמור. אף פעם גוי לא עושה טובה לשם שמיים. כל טובה שהוא יעשה, כי יש לו אינטרס או כבוד, או שהוא בונה על פרנסה לעתיד, הוא יודע שאתה לפני גדילה וצמיחה, ואם הוא יהיה נאמן לך, אז הוא גם ירוויח. הוא יהיה בתוך איזו עסקה גדולה, בתוך איזה עניין, אבל העולם יש לו אינטרס. הוא לא ידע לעשות לשם שמיים. אין לו בלקסיקון את המושג הזה לשם שמיים. זה לא קיים אצלו. ומידך אצל יהודי, בא מקליפת נוגה. נוגה יש בה טוב ויש בה רע. יש בה הרבה רע, בוא נגיד 80-90% רע, אבל יש את ה-10-15% טוב. אבל מה שטוב הוא טוב. למשל, מה שאמרו בגמרא, ג' סימני באומה זו, חמני בישנים גם לחסדים, זה שלוש תכונות טובות, שמובנות בנפש הבהמית של יהודי, לא בנפש האלוקית. זה ממש בתוך הנפש הבהמית של יהודי נמצא. תראו, בתניא סוף פרק א', הוא הביא את זה. על פי רבנו בעץ חיים, שארנון. זה ממש מדויק מאוד. זה נפלא מאוד. ושיהודי מקדש את המחשבה שלו בעיניים, אז גם יש לו הגנה גדולה מאותם כוחות של הקליפה וכוחות חיצוניים. אגב, על זה נתקנו שתי ברכות בבוקר. תראו בסידור שלנו כל רינה, כל המהדורות אני הבאתי את זה. אבל ביותר במהדורות האחרונות. ושם ביארנו משם רבנו ארי, שיש שתי סוגים של חטאים. יש סוג של חטא שגורם לעשות חור ונקב בלבוש. מה המשמעות של המלבוש הזה? המלבוש הזה נקרא חשמל. המלבוש הזה מגן על האדם מכל הקליפה והאחיזה שלהם. כשהקליפה אחוזה באדם, אז אוטומט אתה רואה חולאים, חולשות, רפיון, התשה. זה מצוי. מלבד הרבה נזקים אחרים שלא המקום לפורטן. וכמו אחד שיגיע על הריק מסכן, הוא עובד קשה ובא מישהו מרוקן. כמו אחד כל יום עובד למנות חביד, בא מישהו מזה פתח אחורי ושואב את כל מה שהוא מלא. וזה מה שקורה להרבה אנשים. ויש שתי סוגים של חטאים. יש חטא שגורם לקרוע את המלבוש, לעשות חור. עכשיו יש לנו כלל בקבלה, לקליפה אין חיות מצד עצמה כלל, רק מה שהיא יונקת מהקדושה. אז אם אין לה יניקה, אין לה קיום. ברגע שנעשה נקב, כבר היא נתפסת שמה, משם היא שבת מהאדם את כל הכוח שלו. לכן האדם נכנס לחולשות ולמשברים קשים שלא יודע מאיפה זה. וזה לא עין הרע, זה נזק שלו בעצמו. ויש סוג חטאים כל כך חמורים, שזה לא רק עושה נקב בלבוש, זה מפשיט אותו לגמרי. כמו מחילה מהכבוד, אדם קיום יוולדו באמצע כיכר העיר, באמצע רחוב. זה קשה מאוד, זה הרבה מעבר לביזיון. אדם מת בדרך בבושה, למה? כי יש כבוד לאדם. להבדיל אותו דבר גם ככה כל הנשמה. יש סוג של חטאים שרק עושה נקב. אז מחליש אותו. אתה רואה שכל הזמן נופל. זה כן לא הרבה אנשים שכל הזמן הם בנפילה על נפילה. עוד לא קמים כבר נופלים, עוד לא קמים נופלים.
ויש סוג שלגמרי מתרסקים, לא רק נופלים. וזה על שתי הסוגים האלו, תקנו לנו שתי ברכות בברכות השחר. מלביש הערומים לאלו שגרמו בחטאים שלהם להפשיט הלבושים לגמרי. אז ברוך אתה שמלביש הערומים שהבנו כוונם שם יותר משאר הכוונות, שאדם מכוון את זה, נמשך לו מלבוש חדש לנשמה שלו. תוך תשובה שלמה, אבל לפחות מפה לא יחטא. יש, אני נותן לה יעף כוח, יעף אותי את עייף. שנחלש כוח הלבוש הרוחני. זאת ועוד, הרבה פעמים יש מצבים שאתה רואה שכוחות לא טובים נתפסים באדם, וזה מזיק לו, משבש לו את כל החיים. לכן אדם חייב להיות מאוד קדוש. כשאדם שומר העיניים שלו ומעסיק את עצמו בדברים שיש בהם תועלת, דברים חיוביים. אם זה בחדוות היצירה, עשייה לשם שמיים, הוא זוכר ללמוד תורה, להתפלל, לנצל את הזמן, להיות עסוק תמיד בקודש, לא להתעסק עם שטויות. אז על ידי זה יכול לתקן הנפש שלו לאורך ולרוחב. עכשיו הרב מתחיל לפרק, מאיפה באה התאווה הזאת? כי תאוות ניאופי באה מאכירת הדמים. אכירת הדמים מתחיל באכילה לא בקדושה. האכילה יש בה שליחות גדולה. תדעו לכם כמה שהעבודה של צומות וסיגופים מזכחים, העבודה של אכילה בקדושה אולי פי 100, אולי פי 1,000 יותר מתהר, מקדש ומזכח ומתקן. וצריך לדעת להיות זהיר בזה מאוד. בפרט שאדם זוכה לברך ברכות הנהנין בכוונה, תחילה וסוף, הוא נזהר בכוונה תורה בזמן האכילה, מחשבות קדושות, והוא עושה פעולה גדולה מאוד. בכתבי הקודש מובא, שאדם מכוון לעשות גמילות חסד עם אותן נשמות שמגולגלות במאכל. זה לא מובן מאליו. תארו לעצמכם, כתוב בזוהר של פרשה שעברה, יש נשמות שבאו מזיווג של שבת אחר חצות. אז הם נשמות של צדיקים ומאורי הדור. אבל רוב העולם שבא מיום חול, בפרט משעות הראשונות של הלילה, אז זה בדרך כלל כאילו שהם בעלי נפילות, נגיד בעדינות. עכשיו איפה הבעיה שמה? 6 שנים יעבוד. כאלו מתגלגלים עד 6 פעמים כאדם. אז יכול להתגלגל כאן עוד פעם ועוד פעם. כל פעם זה לידה מחדש, לעבור את כל המהלך של הריון ולידה וינקותה וצמיחה וגדילה וחתונה ולהעמיד בית ופרנסה וגלגל של חיים 70-80 שנה. עד 6 פעמים. ואם לא תיקן את עצמו ב6 פעמים, לא ישלים הנפש, הרוח והנשמה על כל חלקים, אז הוא חוזר לכאן עוד פעם, הפעם יורד קומה. מקומה שמדבר של אדם, יורד לקומה של חי. בהתחלה יעשו אותו בתור דג. דג זה מין טהור, והשפתן מתירתן, הוא לא צריך שחיטה, הוא גם גדל במקום סתר, וכו'. וגם שם הוא לא תיקן את עצמו בערכים שלו, אז חוזר כאן פעם שמינית, אבל פעם בתור עוף. עוף צריך שחיטה רוב סימן אחד. פחות צער. קצת יותר מדג ופחות מבמה. אם לא תיקן את עצמו, יורד עוד קומה. חוזר בגיגול של בהמה דקה, כבש. לא תיקן את עצמו, חוזר עוד פעם במגסה רוב 2. אבל הרבה יותר משוקע. לא תיקן את עצמו, בא במנהלות אור, בא באיזה חתול, באיזה כלב. עכשיו תראו לעצמכם, הוא יודע שהוא היה אדם. מהאדם נסתר לדעת מי הגלגול שלו. אתה לא יודע מי היית פעם קודמת, ומתי היית, ומה היה טבעך וכו'. הבעל חי יודע מי הוא היה, והוא יודע איפה הוא היה, והוא גם יודע מה הוא חטא, ועל מה הוא משלם, ומתי הוא יוכל לגמור את התיקון שלו. זה קשה מאוד. לך עכשיו רק 3/4, בוא נראה מה אתה תרגיש. ומה עושה בעל חיים? אני אראה לך, זה מובן מאליו? מה פתאום? הוא סובל מזה יסורים קשים מאוד. אתה רואה אותו, הולך בדרך, פתאום יושב על איזה פח השפעה, מה נראה לך? זה אדם כמוך שנפל 8 פעמים נוספות, ולא תיקן את עצמו, והוא חוזר שם, מה נראה לך? ואם גם שם הוא לא תיקן את עצמו, אז יורד עוד קומה, עוד מדור, יורד לצומח, פתאום הוא עלה של עץ, פתאום איזה דשא, והמקסחת,
קוצר אותו, פתאום בתור איזה נענה, בתור איזה עשב, בתור איזה פרי. גם לא, ירד עוד קומה לדומם, מתגלגל באיזה כביש, בעל שפת. סוללים אותו, שרופים אותו, דורכים עליו. נראה חלום רגיש, הוא כמה הוא מרגיש, הוא מרגיש זה התיקון שלו. עד יום שיגרדו את הכביש, נגמר התיקון שלו. מי שמבין, כל הבריאה מדברת. לבלתי יידח ממנו נידח. לכן אסור להתלונן על שום דבר. פעם העסק צוהל, פעם תקוע, תחייך, תגיד, השתבח שמו, הכל טוב. הכל טוב, תחייך, תגיד תודה השם, שהוא ממרק לך את החטאים בסוכריות. הוא מנקה אותך בכלום, השתבח שמו לעד. ושאדם ניגש לאכול בקדושה, ומברך ברכות העניינים בכוונה, ולא מדבר דברים לא טובים באוכל. הוא עושה חסד של אמת עם אותם נשמות שמגולגלות במאכל. גם לפעמים מבואר בספרי קבלה, שלפעמים דווקא אבותיו של האדם, או ניצוצי נשמתו, חלקים ששייכים לנרן שלו, מתגלגלים במאכל דווקא בשולחן שלו. אין בדומם, בצומח ובמדבר. וזה קשור אליו ממש. ומכוח שהוא נזהר ולאכול בקדושה, בלי דברים ששטויות בדרך, כובד ראש בדרך ארץ, אז הוא זוכה להשגה גדולה. לכן לא כדאי לאדם אף פעם ליפול במקומות האלו. אבל תראו איפה הבלגן של העולם מתחיל, בחוסר יישוב הדעת. המוח מנותק מהמצב. יש לנו שלוש כלים להתגלות הנפש. מחשבה, דיבור ומעשה. מי שעקב אתמול בשיעור שלי ברדיו, בין 9-10 בכל ברמה, הסברתי את זה. מחשבה, דיבור ומעשה. מחשבה, דיבור ומעשה, זה שלושת לבושי הנפש, שבהם הנפש מתגלה. היא באה לידי ביטוי, היא באה לידי גילוי. כשאדם שומר המחשבה ומחבר המחשבה עם הדיבור ומעשה, הוא יוצר חיים בכל מציאות. אבל כשהמחשבה מנותקת מהדיבור, והדיבור מהמעשה, אז הוא לא יכול להצליח. הוא לא יכול להצליח. וזה שורש הנפילה של רוב העולם. לכן רוב העולם מתוסכל עם עצמו, מתוסבך עם עצמו ממילא שלום בית, ממילא עם הילדים, ממילא עם העסקים, ממילא, ממילא, ממילא. זה מובן מאליו. מובן מאליו שעצמי קרוע, אז אתה מבין לבד שאוטו לא ייסע. גם בסמי המטר הוא יהיה חייב לעמוד בצד. יש דברים שלא צריך להיות גאון גדול בשביל להבין אותם. כדי לקיים את העולם, חייב תנאי של זיכוך ותארה. כי תאוות ניוף באה מאחירת הדמים. מה זה אחירת הדמים? אז אמרנו שזה מתחיל, בנקודה של חוסר זהירות בקדושת המאכלות. גם בתורה עין בית, הביא רבי נחמן, אני אצטט מלשונו את זה שורה, כי יש כמה בחינות ביצר רע. יש בני אדם נמוכים מגושמים, שהיצרה שלהם גם כן יצרה נמוך ומגושם. והרוב, היצר הרע שלהם, הם הדמים בעצמם. היינו הדם שבחלל השמאלי שהוא בתוקפו. בעיקר הבלבולים שלהם מאחירתם ובלבול הדמים. תעשו, שימו לב ותנו דעתכם. כשאדם נמשך אחרי את אהבת אכילה, אני מדבר רק על אוכל כשר, אני לא מדבר על לא כשר. כשר בהשגחת המשיח אפילו, לא, שיהיה איזה בדס שתרצה. כשנמשך אחרי את אהבה, לכאורה בסדר, מה הבעיה? זה הכל בסדר. אבל תראה שהמוח נסתם, הלב נסתם. לך אדם, בא לכולי ללמוד תורה. בא לפני כן ישב על איזה שולחן, לא קשור עכשיו. בא לשולחן, התנפל על משהו, הכל בסדר. אבל, שים לב, אחר כך נסתם לו. אתה רוצה פתח לך הדלתות, שערי תורה, חייב להיות קדוש. אכילה בקדושה, הברכות העניינים בכוונה, הפעולות הפשוטות האלו, מזכחות את הנפש. מרן החידה עליו השלום, היה תלמיד של אור החיים הקדוש, לפני 270 שנה, והוא כתב,
בבואך הביתה בצהריים, לארוחת צהריים, תזכור שאתה עובר במעבר המסוכן. יש 4 סנטימטר של אחיך, כל הטעם של האדם זה 4 סנטימטר של אחיך, וזה 4 סנטימטר קיצונים, הוא קושר את האדם בעולם הבא או בגיהנום, או גן עדן או גיהנום. זה 4 סנטימטר. כשאדם זוכה לקדש את המאכלות, לאוטומט הדם שלו נהיה דם זך, שהדם של האדם מזדכך, מחשבות זורות כבר לא מבלבלות אותו. הדחף, הלט הזה של החומריות, הדחף, הלט, הבעלה הזאת לכסף, לאוכל, לתאוות, לנשים, מתקרר, יורד 200 מעלות. אז מה שצריך, מתי שצריך, כבר זה נהיה בטעם הטוב, זה נהיה כבר במקום של מצווה, ולא בעבירה, כבר נכנס לממדים אחרים לגמרי של קדושה, גם במה שצריך, בזהירות, בשיקול דעת כפול ומכופל. וזה בא מהתחול. התחול הוא עבר בגוף ששם מתקבצים הדמים האחורים, שבאים מהכבד, והוא כנגד הקליפה, למה שהיא פלונית. בקליפה יש זכר ויש נקבה. כתוב בפסוק, השם אלוהים אחרים לא תזכירו, לא ישמע על פיך. מי זה אלוהים אחרים? לזכר קוראים סמך מם. השם המלא שלו שאסור להזכיר אותו, רק האותיות שלו, סמך מם א' למד. יש כאלו בגלל זה נמנעו מהשם נועה. למה? שאם עושים נועה, זה אותו מספר שלו. מצד שני זה גם הענבה, זה מעלה. או לא. ולכן יש קש גם עשו נועה, עשו אותו עם חולם, בלי וב, וזה יותר טוב. ואין לחוש על נע ונדה, אפשר גם לקיים את זה גם כך. בגלל זה. מצד שני זה גם ענבה. יש לזה הרבה מעלה. צריך לדעת איפה המיצוע הנכון. לענייננו אנו, אז השם של הזכר, זה מה שהזכרתי, בקיצור זה סמך מהם, ויש לו 4 נקבות, וכל אחת יש לה תפקיד אחר בעולם. הראשית שבהם, שיהיה קשה מכולם, למדיוד, למדיוד תף, ואסור להזכיר אותה אף פעם. ויהיה מספר של 480, התפקיד שלה להחתיא את הגברים, והתפקיד שלו להחתיא את הנקבות. והם מעברים ומתעברים שדים ורוחות מבני אדם. וזה מה שקורה לאדם כל מיני קרי לילה או כל מיני תומות שנתפסות, בגלל שהקליפה אחוזה בו. ומה צריך לעשות? צריך לעשות הכל להתנקות מהקליפה לגמרי, שלא תהיה אחוזה בו כלל. להיות כלי קודש. אם אדם קדוש, אין מקום לקליפה לאחוז בו. אבל שאדם לא שומר על הקדושה שלו ולא נזהר בזה, אז גם נוגחים אותו נגיחות אגונות בלילה, ואז הוא חווה חוויות פחות נעימות, ועדיף לו להרחיב בזה. השליטה של זה מתחילה באדם עצמו. אף פעם זה לא יבוא, בלי שאדם יצר איזושהי תפיסה בתוכו. לכן צריך תמיד לדעת כמה שאדם מתקדש הרוויח. עוד, זאת ועוד, משכן הנשמה במוח. משכן הרוח בלב, משכן הנפש בכבד. אצל יהודי יש 2 נפשות, נפש אלוקית מושכת לצד הטוב, היא מנסה לעטות אותו למצוות, גמולות חסדים, ללימוד תורה, לצדקות, וכל לתפילה ולמעשים נפלאים. מצד שני, הנפש הבהמית מושכת לחומר. והשליטה של האדם והקדושה של האדם היא גם מקנה קניין בנפשו, היא גורמת לשליטה מלאה של ענף הקדושה בתוכו, וגם מולידה קדושה בלב הילדים. תזכרו שאבא ואמא מתגברים בכמה עניינים, אוטומט הם מקנים קניין גמור לכל הילדים לשלוט ברוחם. ושההורים נופלים, אוטומט נשמט את הקרקע של ההצלחה מתחת רגלי הילדים. כדי שילדים יהיו קדושים, חייבים בסיס של הורים קדושים. לכל חלק יש מקום של אחיזה.
בזוהר בראשית, חלק א' כף ז' עמוד ב', מביא שהשורש של גילוי הראיות זה דווקא בתחול. שם שורש אדם העכור של האדם, הרי ממאכל של האדם נעשה אדם. אבל אם אדם לא אכל בקדושה ולא בטהרה, גם באכילה שלו לא שמר על מחשבות קדושות או דברי תורה, לא בירר את הניצוצות שבמאכל, אז האכילה הופכת להיות של קליפה. תזכרו שמאכל גמטריה הוויה עדני. מאכל אותיות מלאך. או שמאכל נהיה מלאך, או חז ושלום, השולחן לנחש. או מלאך או נחש. נחש זה יצרה, הוא עצמו השטן, הוא עצמו מלאך המוות. משם או שורש הבריאות או החולי. כל חולי שיבוא, תוצאה של אחיזה מסוימת של קליפה. לכן שאדם יודע לקדש את המאכלות, ולא בהלעתה ולא בבהמיות אלא בקדושה, אז החולי מסתלק ממנו. פעם חולי בגוף, פעם בנפש. למשל, שאדם נופל במדרגת הקדושה שלו, מהיציבות הרוחנית שדיברנו עליה שבוע שעבר, אתה רואה? 1, 2, 3, חרדה. שמעתם על זה? אולי, אולי יש איזה 1 ל-3, או 1 ל-2 בדור שלנו לוקה בחרדה. פעם 1 ל-100, יום 1 ל-3. מה זה? זה נפילה מהיציבות הרוחנית של האדם. אז חבל לקחת כדורים כמו רק ילכלכו את הנפש יותר. הבעיה זה רק בתוך האדם. כל הדברים שאני אומר לכם זה רצפט פרטי. תקחו אותם, אדם יעמוד מול הראי לבד, יסדר את זה לבד. יכול לשמוע את השיעור הזה 3-4 פעמים ולסכם נקודות, לבדוק איפה הוא נמצא במפה, ולבד הוא כבר יודע גם את החולי, גם את הבריאות, גם המכה וגם הרפואה שלה. הוא לא צריך אף אחד בדרך. כי לתחול אין פה ועורקים, הוא מושקע מהחירות הדם השחור של הכבד. ולא מצאנו לו פה, וכל העריות מתכסים בחושך, בדם שחור של התחול. כל זה דיבור, תרגמתי רק לעברית, לשונו של הזוהר הקדוש. כלומר, השורש של הנפילות מתחיל באכילה לא בקדושה. תראו מה קרה אחרי את העגל. ויוכלו וישתו, ויקום לצחק. לצחק סובל גם משמעות של גילוי עריות. הביא לנו ישיב לצחק, והביא גם ליצנות וגם אחד של דברים אחרים, תכלס עבודה זרה. לכן שאדם יודע לקדש את המאכל, אשר באשרקו. אז זה אומר רבה הקדש רבי יורם מיכאל, זכות להגן עלינו, אין קידוש אלא במקום סעודה. אתה רוצה קדושה? במקום סעודה. לכן בן תורה לא אוכל בכל מקום. אז יכול להיות רעב, אז מה לא קרה כלום? אפשר לא לאכול שבוע ולא יקרה כלום. לא, זה לא מלחיץ. היה חכם אחד לפני 800 שנה, רבי יוסף דילרנה, שהוא מעל 200 יום לא אכל ולא שתה כלום. והתקיים רק מכוח הריח. זה לא, לא נורא. עכשיו תקופת השבועים דווקא טוב לעשות צומות, זה בסדר גמור, לא. לא יקרה כלום, אני אומר לכם, לא יקרה לכם כלום, אפילו 3 ימים שצום, לא יקרה כלום. אם יש מצב לאכול אוכל לא כשר, או להיקשר למשהו, אז לא קרה כלום, אז לא אכל, לא, לא, לא קרה שום דבר. אחד הנסיעות של אבא, על הצד השני של העולם. מי שיכול לארגן את הנסיעה, בדרך כלל היו כללים מאוד ברורים. אבא היה מאוד מאוד עדין נפש וקדוש מאוד, מאוד מאוד שמור. כנראה מי שארגן היה מרחף אותו פעם, ושכח לציין גלד כשר וכל מיני דברים בסיסיים. אז כשאתה נוסע בלעל, יש קצת, יש מענה ופתרון. כשאתה נוסע בחברות אחרות, אז אתה נמצא בבעיה, זה גויים. מה יביא לך? אז כל מה שניסו להציע לאבא, הוא ראה בו בעיה. אולי המחמיר ולא מכיר, יודע קו האמצע, יודע בדיוק מה. יצא שהמון, המון, המון זמן שלא, לא הכניס כלום לפה. אז נלחצו בשביל אמרו, לא, הכל בסדר. אני יכול לצום שבוע, העיקר לא לפגום פעם אחת במאכל אסור.
רק שהגיע ליעד שלו, בצד השני של העולם, עולה למקום ודאי שיכול לאכול, לא אכל משהו. לא קרה כלום. ואם זה הניסיון, זה הניסיון, צריך לעמוד בו. אין איזה מצווה כל מסעדה לבדוק אותה ולבקר בה ולא... לפעמים אין ברירה, אז גם על הדרך. אבל זה לא איזה פולחן שצריך להיות שם. אפשר גם לפעמים, גם זה זהירות רבה. ומשמה הקליפה מתחילה להתאפס באדם. ומשמה מתחילה להשתרש. לכן תמיד אחרי אכילה לא בקדושה, יבוא תאוות ניוף. ואז הערבוב נהיה פי מאה יותר קשה. כי היא כבר מושרשת באדם, או שיצא יחסית בזול שזה יותר קשה, יצא עם טומאת קרי. אבל חייב לקבל נגיחה. הערבוב שהמחשבות שלו כמו איזה בירה. מאפיין של אדם קדוש כמו יין. כתוב בזוהר הקדוש, יין שוקט אל שמריו כחמרד, יתי ודור דיה. המוח של בן תורה צריך להיות מאוד מאוד מזוכח. ולכן חייב את הנושא הזה. וזה המעלה של אישה שמבשלת בבית. היא לא מבשלת בשביל הדגמות למדיה. היא עמוד איזה מחלה וזה טירוף הדעת ושיבוש, כל מה שמכינה מעלה בסטטוס. אם ידעו אנשים כמה עין הרע עושה הסטטוס הזה וכמה עוקר אותם בחצי ימיהם ומוריד אותם מנכסיהם, היא עוקרים אותו מהבית שלהם. קחו את המילים שלי ותמסגרו אותם. אם ידעו אנשים, אני אחזור עוד פעם על זה, כמה עין הרע ורוח רע, וכמה הסטטוס הזה עוקר להם את קדושה והברכה מהבית, הם עוקרים אותו מהעולם. פעם מהמושג של צניעות. מה הם מכינה? זה בינה לבעלה, לילדים שלה. את מי זה מעניין? יש דברים בין איש לאשתו. מה צריך להיות קשור בסטטוס? את מי זה צריך לשתף? זה נהיה מחלת נפש לא נשלטת, לשתף, לשתף, לשתף. זה לא נכון אבל, זה לא טוב. אחר כך יש תימה לילדים בגיל צעיר, איך הם מגיעים למקומות, לבורות נשברים באפלים. למה צריך להגיע לזה בכלל? אבל ההורים אשמים בזה. יש דברים שלא עושים אותם. בכלל, ככלל נזכור, שכל מצוותיה של אישה ועולמה של אישה, מושתת על מילה אחת שנקרא צניעות. כמו שזמן שלה, מצווה שלה, אסור לאף אדם לדעת, זולת בעלה, ואולי אם יש שאלה מהותית, הרב שעל פיו יישק דבר בבית, שהוא הכריע לכאן או לכאן, כל מיני סיטואציות, אותו דבר, המהות של המצוות שלה זה מצינה. מה, נרות שבת היא מדליקה לעיני העולם? לא, פינה צנועה בבית מול שולחן שבת, אותו דבר. אותו דבר, גם הפרשת חלה, זה לא צריך להיות איזה מצווה שמפרישים אותה בכל העולם, לא. לכן זה נזק גדול כל הפרסום הזה. עולמה של האישה בנוי במושתת על הצניעות. בית שיש את הצניעות הזאת והיא חזקה, אף פעם הברכה לא תיפסק. גם יהיה רעב כמו השנים של אליהו, בבית הזה לא קשור הרעב, יהיה פרנסה מצויה ורווח. גם העולם יסבול, לא יודע ממה שלא יהיה בעולם חלילה, זה לא קשור לבית הזה. יש שמירה והגנה לבית הזה. כי השכינה שורה בבית הזה. גם זוגות כאלו אף פעם לא נכנס שטן ולא פגע רע ביניהם. אין משחית ואין מזיק ביניהם. מאידך, כאשר העיקר חסר מן הספר, וקדושה נעקרת מהאדם מהבית, אין מי שיגן על הבית. וככה הקליפה מתחילה להתאפס באדם. שהיא פלונית, ופלונית זה הנקבה ששמח מהם, שהיא נקראת בזוהר שפחה בישה, אמא שפחה רעה, אמא דערב רב, כי ממנה נמשכות כל הנשמות של הערב רב. אגב, יש כאן מאמר בזוהר, בתיקונים, תיקון ג' גם בהשמטות, בתיקוני הזוהר, בדף קוף מם, אומר הזוהר הקדוש, תחו על דה פלונית, אמא דערב רב, שחוק הכסיל, מן כסיל, די לחיר, זה הזכר, סמך מהם. ברחוב הנשק הזכר ונקבה, כי הזכר מחתיא את הנקבות, ומוליד מהם שדות. והנקבה מחתיא את הזכרים, מולידה מהם שדים ורוחות.
הם גם השדים האלו, המזיקים האלו, הם פוגמים בקדושה של האדם, הם גורמים לאדם לחתור, אחר כך, מיד אחר כך, מפילים אותו לעצבות. משם הוא נופל למערה שחורה, לדיכאון, לחרדות, לריקנות. תמדקו אם זה קשור אליכם פעם, אולי לא, בכלל לא. וזה שואל תחתי, זה גם שורש העניות. אדם יכול לגלגל מיליון שקל, הוא נשאר בלי כלום. בא אליי אדם אחד, לפני איזה זמן, שהוא מרוויח בין 150 ל-300 אלף בחודש, נטו, אחרי הניכויים. אשתו מרוויחה עוד איזה 70, אמר לי, אבל לא יודע למה, יש עין הרע, הוא לא צריך להחליף שם, למה? תמיד יש מינוס. שאלתי אותו אם הוא מתחרה עם איבצן, הוא אומר לי, מי זה איבצן? אמרתי לו, כלומר, אמרתי, איבצן זה בועז. יש אמרו לו 60 ילדים, אמרו 70 ילדים. אמרו לו, שתיים ודוג לי. אמרתי לו, אולי אתה גר בקיסריה. אמרו לו, איפה גר באיזה רחוב? לא נעים להזכיר. כל מי שלא שפר עליו גורל. אפילו עולים חדשים, יש להם תנאים יותר טובים. אז איך זה מסתדר, הוא שאל. הוא אולי צריך להחליף שם. רק זה מה שמפריע. אדם אין לו גופייה, אין לו לבנים, אין לו גרביים, רק מה שמטריד אותו שאין לו נעלי ספורט. זה מה שמפריע לו. שים איזה משהו עליך. זה מה שמטריד אותו. זה שאלת השאלות, לא? תראו כמה הרב חופר מבפנים, נותן לאדם את המבנה של הנפש בצורה הכי יפה שבעולם. ומשם השורש של העצבות, החוסר חשק בחיים, חוסר טעם בשום דבר. אני קורא לכם, אני ממש, מילה מילה בזוהר. זה זוהר רע ימי מן הפנחס, הנה. במראה שחורה, אני אתרגם את זה ישר לעברית, תתרקל לי אליכם. מראה שחורה זה פלונית, שביתה היא שלטון בתחול, הוא העצבות, שואל תחתית, עניות, חושך. משם חוסר שלום בית, חושך בבית. התחל להדליק הרבה מנורות, אבל הנפש של בני הבית חשוכה. בחייה, הספד, רעבון. אדם יכול להרוויח מיליון שקל, והוא נשאר בלי כלום. מיליון דולר, והוא בלי כלום. יש אדם מרוויח 5,000 שקל, ובלי עין הרע יש לו 8 אירועים בחודש, והוא הלך וכיבד את כולם, ושם לכולם מעטפה יפה, וקונה בלי הפסקה, ובא עם הילדים והנכדים, ותמיד יש ברכה, ותמיד יש כסף בכיס. אבא הרב היה אומר, ההוצאות פי 3 מהכנסות, ותמיד יש כסף בכיס. יש ברכה במעשה ידיו. יש בית שכל סכום שלו יהיה, ואין ברכה. זה כמו כוס עם תחתית או בלי תחתית. כוס בלי תחתית, גם תמלא את כל המחם, לא תתמלא. למה? אין כלי. ולכן פה צריך לגרום איך יוצרים כלי שלם. התפקיד של השיעור הזה לעזור לנו להשלים את הכלים. אם יש סתימה, נפתח אותה. אם יש חור, בוא נסגור אותו. אם אין תחתית, בוא ניצור תחתית. אם אין קירות, בוא ניצור קירות. צריך, אם הכלי האחור, צריך שיהיה יפה. זה העבודה של השיעור הזה. וזה מכניס את הבית לשאול תחתית. בכלל מובא גם בתיקוני זוהר, תיקון כ"א, דף ס"ו. שיש בגוף 4 מראות. יש לנו מאמר על זה מאוד יפה בחיל הארץ, ג' שם הבאנו, אולי מסיב ד' די, כבר הרבה שנים שכתבתי, עוד מעט 15 שנים שהבאנו את זה. שם הבאנו, העניין שיש כל הרפואות, השורש שלהם בשמחה. איך זה? אז הסברנו איך זה עובד. מה זה 4 מורות? איפה הן תלויות? מאיפה הן נמשכות? איזה מידות? איזה מצבי נמשך מכל מראה? מה החיובי, מה השלילי של כל אחד? ואדם מזהה את זה וידע לסדר את זה עם עצמו. פתאום הוא רואה שהברכה נמשכת, הקדושה, היציבות הרוחנית, היציבות הגשמית. שאדם דואג שהאכילה שלו בקדושה והנהגות שלו בטהרה ויראת שמיים, אז אין, לאט לאט האחיזה של הקליפה נפרדת ממנו. אין אחיזה בו. ואז הבית נכנס ליציבות רוחנית, לקדושה. אגב, זה גם שורש השמירה על הילדים, בפרט על תינוקות. חס ושלום שלא נראה לעולם. מה זה מוות בעריסה?
זה, לא נעים לי להיכנס לזה, אבל זה בדיוק הנקודה הזאת. זה תפיסה שלהם בתינוק. טוב, זה לא כל כך כדאי שניכנס לזה עכשיו. אבל הכל באותה נקודה, זה הנקודה של הכל. זה הרבה הרבה דברים, זה שמירה של כל הבית. לכן לא תמיד השם של האדם הוא הגורם. השם יש לו חמש, בוא נשים לשם 5%. וזה גם הרבה, פרגנו לו 5%. 95% דברים אחרים, אמרתי לכם, יש. יקראו לו ככה או ככה, זה לא משנה. הרבה פעמים באים הצעות של השמות. אמרתי לזוגורים ששלחו כל מיני שמות. אז אמרתי להם, זה שמות של הפרות של פרו. אמרו לי, כן, באמת. זה כן, זה לא כדאי להם. אמרו לי, למה? אז אמרתי להם שאותי מעניין בשם 4 פרמטרים, בפרט אצל בת. לא אכפת לי אם יקראו לה גם ארת חשסתה, ממש לא אכפת לי. הצליל פחות מטריד אותי, מעניין אותי 4 פרמטרים שהיא נותן שם לבת. מעניין אותי היציבות הנפשית שלה, איך תהיה, היציבות הרגשית, איך יעברו על הימי הנאורים, והזיווג שלה. לפעמים גם אפשר להעיף מבט על הפריון שלה, בדרך כלל שארבעתם טוב גם זה טוב. 4-5 פרמטרים זה מה שאותי מעניין בנתינת שם. ברגע שזה עובר חלק, גם יקראו לה עמוד בזק, אני אגיד מצוין, הכל בסדר. זה עובר לי טוב, אבל אם יש לי בעיה עם אחד מהם, אני אשים ברקס. אבל היא רוצה, אבל כל ההירואין היא חלמה על זה, בסדר, אז תהיה בריאה. אני לא אתווכח איתם, כי שיקול שלהם, בסדר. את התוצאה נראה, זוג אחד בא אליי פעם. אמרתי להם, לא כדאי לכם. אמרתי לו, אמרתי טוב, זה לא ילדה שלי. זה לא ילדה ולא נכדה שלי, זה שלכם. אני מציע לא כדאי לכם. למה יהיה לה הרבה התגרות בכוחות לא טובים? אמרו לו, אבל אנחנו חלמנו על זה. גם כל החברות. טוב, עם החברות וחלמנו, זה המדד, בסדר. אחרי שבוע הילדה התאשפזה. שלחו לי מייל לרפואה שלמה. רפואה שלמה, מזכיר מלי הרב, מה אומר? אמרתי לו, התחלנו את האטרקסיה, חכה, זה תחילת הלונה פארק. עברו חצי שנה כזאת, ככה, טק, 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 טק. בערך 17 בתי חולים זכו לפקוד אותם בחצי שנה הזאת. יום שישי אחד באו אליי שבורים. אמרתי להם, נו, אז אולי בוא נגר את רגעת האבק מהמצח. אתם זוכרים? אתם לא זוכרים? קראתי למזכיר. אמרתי, יפתח רגע את המייל עם השם ההוא. בוא, אתם רואים, אתם שלחתם את המייל הזה? כן. זה הצעות, זה השאלה ששאלתם, זה התשובה שקיבלתם. הרב, תאמין לי, תקרא לה מה שאתה רוצה, רק שיהיה לה רפואה שלמה. יפה, אז עכשיו הבנתם? לא, לי, אמרתי, לא זה צד שלי, זה צד שלכם. עשינו לה מי שברך ב10. בשישי בבוקר, זה היה אולי ב10 בבוקר. מאז כבר 5 שנים לא ראתה אפילו שפעת, כלום. יש לזה משהו, אבל זה לא המרכז. לכן עצה. עצה טובה לחיים, לא להיות חיצוניים. אל תיתנו לעולם שינהל אתכם. אתם רוצים להצליח? אתם רוצים שיהיה לכם ברכה? אל תיתנו לאף אחד לנהל אתכם. לא המדיה, לא הפרסמות, ולא היחצנות. תתחברו לעצמכם. אל תהיו כמו רוב העולם שעובר ליד החיים. תעברו בתוך החיים. יש מסלול של החיים מדי מתוק. הקדוש ברוך הוא עושה הכי טוב, הכי מתוק בעולם. מתיקות בלי סוף. למה לצאת ממנה ליד? למה להסתכל על החיים מבחוץ? תחיה אותם, תשמח בחיים שנתן לך השם. תהנה מהפירות שנתן לך השם. נתן לך אישה כל כך יקרה, תשמור עליה כמו טריליארד דולר. אין להם מחיר בכלל. יש לך ילדים טובים, נכדים טובים, תעטר אותם, תפאר אותם. אל תבקר אותם יום ולילה, אל תתחן להם את המוח. תן להם מקום, תן להם ביטוי, תייקר את הסביבה שלך, אתה תרוויח מזה. אישה מכינה לבעלה, פרוסה עם חביתה, זה שווה בשבילי מ-200 אבזים, מסיבה אחת, כי היא שמה את כל הלב והנשמה שלו בסנדוויץ' הזה. האבז שאתה תאכל באיזה מסעדה, חוץ מי שתתרושש בכיס, אבל מה יש שם? תאוות ממון, אין שם משהו הרבה. שאין ברירה, אין ברירה, אבל האוכל הפשוט שהיא עשתה לך בבית, הלב שלה שמה, הנשמה שלה שמה, גם הקדושה שלה.
נוטלת ידיים לפני, בזמן שמסיר יתבשל שעתיים או שלוש, תמצא שעתיים או שלוש, השפתיים שלה לא חשות תפילה, שיהיה לו טוב, שהוא ישמח, שיבריא אותו, שיהיה להם ככה, היא שמה את המעיים שלה בשביל בעלה. אתה יכול להחליף את זה? וזה טעים הגדולה, אבל כשאנשים חיים מבחוץ, אז גם הם חווים מכות מבחוץ. לכן העבודה שלנו קודם כל לחיות את המקום הפנימי שלנו. ולמקום הזה הרב סולל דרך להביא אותנו. שתראו עכשיו איך הוא מסכם כל מה שאמרתי לכם. כשאדם נעתק מהקדושה, שהוא נעקר מהקדושה, מתחיל בתאוות האכילה, בחוסר דרך ארץ, בלי ברכות הנהני, לא כלום ככה כמו, מבלע והולך. אז נתפס הקליפה בו, אחר כך נופל תאוות ניאוף, ומשם נעקר מהקדושה. ואז מתוך זה נמשך על אדם שרואה בו עצבות, מרירות, שהיא קליפת פלונית למדיות וכו', שמאחרת את הדם של האדם, ועוקר את עצמו ממלכות לקדושה. פתאום נכנסים מחשבות זרות, תאוות רעות, פתאום מוצא את עצמו גולש במקומות הכי אפלים שאפילו גוי לא תמיד מגיע אליהם. אתה שואל איך הגעת לשם? מה הקשר? איך הגעת לשם? מה זה שייך אליך בכלל? יום אחד בא מישהו בשחרית אחד רגיל לפני כמה שנים, טוב, ביקש ברכה להצליח בישיבה. הסתכלתי עליו, הצליח בישיבה, אמרתי לו מה? אמרתי לו מה זה מוזר? אמרתי לו אתה קשור לישיבה? אף פעם לא שאלתי ככה בן אדם. אמרתי לי בטח הרב, מה? לא נראה? אמרתי לו בכלל לא. למה? אמרתי לו מי נפלת מתי? למה? אמרתי לו רק פעמיים. אמרתי לו רק פעמיים? אוי ואבוי. אמרתי לו פעמיים עם שתי גויות רק. בן כמה אתה שהגעת לזה ולזה? אמרתי לי רק. נרעדתי מפחד. אמרתי לו, אם היית יודע איזה עננים של שדים יש לך על הראש, היית מפחד להוציא את הראש שלך החוצה. בספרי קבלה מבואר שאדם חוטא בדבר לא טהור, 400,000 כיתות של מלאכי חבלה שורים על אדם טמא. ואיפה? יש בגוף האדם 10 ריכוזים של שיער. בכל מקום של ריכוז של שיער בגוף, יש 40,000 כיתות של מלאכי חבלה. הם יותר קשים משדים במיליון. והם מנפצים את כל צינור. גם תרוויח מיליארד, הם יאפסו את המונה. אין ברכה. אומרים בערבית אין חיר. הוא יכול להרוויח כל סכום וזה נעלם, מתעדה. יש אדם יש לו ברכה, גם יחזיק את זה שנה שלמה. לא נגמר, פשוט לא נגמר. כל טוב. השורש לזה, זה רק הקדושה של האדם בינו לבין השם. אל תתפסו על שום דבר חיצוני. באף פעם שום דבר לא יבוא מבחוץ. הכל פנימי. הכל פנימי. וזה אימא די ערב רב. משם נמשכות הנשמות של ערב רב. שמזיקים, שימלכו את הרשע. שמשם נמשך כל מיני יצרים רעים. ורוחות רעות, וקנאה, ושנאה, ותחרות, ונפילות. אז איך מכניעים את כל הקליפות האלו? אה? על ידי קריאת שמע בכוונה. כשאדם מגיע לשמע ישראל, מכסה העיניים, עושה תשובה שלמה. בכוון במחשבה, אני עושה תשובה שלמה, והיא רצון שיפרדו מעל כל הקליפות, וכל כוחות הרעים והחיצונים שנברו בעוונותיי, ואז שם יד על העיניים וסוגר העיניים, ואז מכוון בכוונה השם, מה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. דלד, מלבד ארבע רוחות העולם, גם מוסר עצמו, ומחשב על ארבע מיתות בדין. הקידושים שם הם לסקילה, לשרפה, להרג ולחנק. תייחדו אותיות השמות הקדושים על ידי זה, מאיר שם אבא הצילות, שם סג בבריאה, שם אבא יצירה, שם בן בעשייה. ויפרדו הקליפות מן הרן שלו, ויעלו מנו בבקיות כעריכתי כנסוף, והמשיך אור חדש.
ואז ברוך חוכמה, שם בינה, כבוד מלכותו, עולם הבית. פשוט וטהור. מלכות הדשמיה שמגלה מיתת מציאותו התברבחת גבירתה בסוד אישה יראת אדוני, שהיא בחיית ים של שלמה עומדת על 12 בקר. זה לשון הגמרא בימה נונחת. ים שעשה שלמה עומד על 12 בקר. שלושה פונים צפונה, כמונה קיור. קיור מיוחד עשה שלמה המלך. לפני כן היה קיור, אולי אחד, אולי שתיים יכולים להשתמש. שלמה עשה משהו גדול. שפע גדול, ברכה גדולה. שלושה פונים צפונה, שלושה פונים ימה, שלושה נגבה, ושלושה פונים מזרחה. והים מעלה מלמעלה, וכל אחוריהם ביתה. אני שלמה המלך עשה קיור גדול, שנחושת לטבילת הכהנים בבית המקדש. והיה עומד על 12 עמודים בצורת בקר, שגם הם נעשו מנחושת, כמו שכתוב בספר דברי הימים ב' פרק ד', ומה העניין שקיור עומד 12 בקר דייקה? שהם 12 שבטיה, 12 זה גם סוד של הרבה דברים, גם סוד של 12 חודשים, 12 שעות של היום, 12 שעות של הלילה, המזלות שמנהיגים בכל שעה, בבחינות שמשתנות. גם בזוהר מובא, תח הזה, בורא. תריסר שבטין בארבע דגלים, בארבע סיטרין. 12 שבטים בארבע דגלים, בארבע צדדים. שלושה פונים צפונה. מצפון זהב יתה, שורש העושר. שלושה פונים מזרחה, חוכמה. בים עליהם. והכי ובדי, תלת שבטים לכל סתרה, לארבע רוחה עלמה. שלוש שבטים לכל צד, לארבע רוחות העולם. אז שלוש שבטים מזרוע ימין, שלוש שבטים מזרוע שמאל, שלוש שבטים לירך ימין, שלוש לירך שמאל. בגופה דשכינתה עליו, משם ממשיכים קדושה לעולם. כי הכיור נעשה ממאורות הצוות שהאדם ניצלו נשמות ישראל במצרים ובגם הברית. כמו שפרש רשי בשמות למד ח' ומובא ברבנו הרמק, זה מבהיל, תראו איזה דבר נפלא נפלא נפלא. הרמק יש לו הרבה ספרים, אחד מהם פרדס רימונים, ספר יסוד בקבלה. שער כף ג' פרק י' ג' שבשביל זה נקראות מאורות הצוות שממשה נמשכת הנבואה לנביאים. וגם יש היכל למעלה בשמיים, כך קיבלנו מאבא, היכל מאוד מאוד גבוה שנקרא היכל מאורות הצוות, שרשומות שם רק בנות שלא חטאו מימיהם, מאוד מאוד שלמות, מאוד מאוד שלמות. ומי שזוכה להיות רשומה שם זה רק ממש בעלת מדרגה גדולה. ואז שמגיע הזיווג, מי שזוכה שהזיווג שלו משם, זה מתנה גדולה מאוד לכל החיים. בא אדם אחד לרבי לקבל ברכה על איזה שידוך. בהורים יותר מדויק, נשאו מכאן מארץ זוג הורים. אדם אחד נסע בשביל לבקש ברכה מהרבי לבן שלו לשידוך. אז הוא הביא לפני הרבי שם של הצעה של בחורה. הרבי הסתכל, אמר לו מזל טוב, מזל טוב. והוא חזר לארץ. שתאמר לו, ואולי לא הסברת לרבי שככה וככה וככה. הוא אמר לו, לרבי לא שנים פעמיים. רבי יודע מה אומר. קיצור שיגע אותו. יש נשים, יש להם גלגול של זבוב. לא מתיישות אף פעם. מפה, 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 מפה. 600 צדדים עד שתשיג מה שרוצה. הוא לא האמין בנסיעה עוד פעם נוספת. הוא אמר, אני לא הולך לרבי פעם שנייה, אבל אין בית, אין שלום בית. כל שיחת טלפון, רגע הזמן, לא תלך לרבי, לא, אמרתי לך, הרבי אמר, לא, אולי לא הסברת, אבל תגידי הרבי פסיכי, מי שיודע להסתכל למעלה ולמטה, צריך להסביר לו. טוב, הוא הגיע עד הרבי עוד פעם, רק בשביל השקט השלום בית. הרבי אומר, תגידי, יש לך תימה עליה, יש לי קושיה עליה. אני בדקתי אותו רגע שהבאת השם של הבחורה, בהיכל מאורות הצוות, ראיתי שהיא רשומה שם. אז מה בכלל הספק? חזר שמח ומבויש. אבל מצד שני, מי שחוטא, הוא נעקר משם.
אחר כך רואים את ההבדל כל המסכת חיים. לכן שזוכים לשמוע לצאת תמיד חכם, זה הזכות. אבל תסגרו, השורש של הכל הזה קדושה של האדם. לכן כל פעם שאדם עומד בניסיון, עולה מעלה שלו. וכנגד כל ניסיון שאדם עומד, נפתחים לו עוד שערי שמיים. לכן אף פעם אדם נעשה לא להגיע לניסיון, אל תביאני ידי ניסיון, אחד השם לא ידי ביזיון. אבל אם השם חיטף אותם ידי ניסיון, שנזכה לעמוד בו. למה נתת על ירח הנס להתנוסס? כל ניסיון כדי לטפס למעלה. כאן המפתח של הבית, המפתח של הילדים, של הפרנסה של האדם, של הברכה בפרנסה, של השפע של האדם. פה הכל. או מרוויח בהכל, או חס ושלום מפסיד בהכל. ואף אחד לא רוצה להפסיד. לעשות כאן זה הקדושה של האדם. ומשם מי שזוכה להיות במדרגה של הקדושה הזאת, גם משם אם הזמן נמשכת נבואה, אני יכול לזכות להשיג רוח הקודש ומדרגות נפלאות, שזכו הצדיקים. והעניין הוא שאדם צריך להיקלל לגמרי בעשר ברוך הוא, שהוא ים החוכמה שיורד לארבע צדדי העולם, מזרח, מערב, צפון, דרום. ומזרח מאיר שם אבא. וכן במערב, בצפון, בדרום, כל אחד מארבע מילואים וצירופים, וגם הסוד של המקווה, גם הסוד של השמירה והגנה סביב האדם. מימין של יהודי מאיר מיכאל שר ישראל, משמאל מאיר גבריאל. מיכאל שר חסד הוא שייך לימין, גבריאל שר של גבורה משמאל, אוריאל לפנינו, אחרינו רפאל, מעל ראשנו שכינת אל. זה המתכונת של יהודי טבעי. יהודי צריך להיות מוקף מינימום בהיקף הזה, ואז יש לו הגנה טובה. כשעושים שטויות, אז הם מסתלקים. אז מלאכי חבלה מקיפים אותו. מה הסימן שלהם? עצבות, דיכאון, מראה שחורה, כעס, רוגז, עצבני, מתוסכל, חוסר רגיעה, חוסר שלווה. אתה מגיע ל-400 של צדיק, יש לך אוטומט 200 טון נחת. מה קרה? אם היית בודק רשימת המטלות שיש אותו רגע לצדיק שאתה עומד לידו, בראש, מה שיש לך בערך בחצי שנה יש לו ברמה של חצי שעה. ואיך הוא לא נלחץ? הכל עובד לפי התוכנית. איפה השכינה שורה? הכל שלווה. תמיד הכלל עוז וחדווה במקומו. איפה שיש השראת שכינה, יש שמחה פנימית. שמחה פנימית לא צריכה ויסקי ולא צריכה שום דבר. לא צריכה פעולה חיצונית. היא נובעת מבפנים לבחוץ. וזה המקום של יהודי. בואו נמשיך. כשאדם מקבל על עבור מלכות שמיים באלו הפסוקים, איך שמע ישראל? אז הוא כולל את עצמו ב-12 השבטים. יש לנו 6-6, נכון? שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. איזה יופי. לכן כשאדם זוכה להתחבר למורות הצוות, על ידי תיקון הברית קודש, על ידי שמירת העיניים, בואו נחזור מתחילת השיעור. שמירת העיניים מושך טהרת המחשבה, נכון? השמירת העיניים טהרת המחשבה, שלמות קדושת ברית קודש, זיכוך הדמים, קדושת המאכלות מונעת ערבוב של דמים ודמים אחוכרים, ועל ידי זה זוכה להיכלל בהיכל של מאורות הצוות, כפי שורשו וקדושתו. ולכן כשאדם מקבל על עבור מלכות שמיים באלו הפסוקים, שמה ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, שיש בהם 12 תיבות, כנגד 12 שבטי ישראל, שבטייה, שכוללת נשמתו בכל ה-12 שבטים, שבטייה, בזה שאומרם נכלל בשורש העליון של כלל שבטייה, מפריש את נשמתו מנשמת ערב רב, ובאים מאישה זונה שהיא שפחה באישה, שנמשך כלל הזוהמה של תאוות ניאוף. כלומר, אדם ניצל מהתאוות הרעות האלו, על ידי קריאת שמע. לכן הגמרא אומרת, יזכור לו קריאת שמע, ואם לא יזכור יום המיטה. למה? מה הקשר?
שמעתי פעם מדידנו, גאון רבי שבתאי סבתו, יזכר לטוב. אדם שואף כל החיים, מציב לעצמו הרבה אתגרים, ושאיפות, וגדולה, ומתקדם. אומר, טוב, אדם חייב להציב יעדים. אבל לפעמים יעדים לא למקום חיובי. איפה מתנפץ כל השאיפות שלו? מהספדים שלו. אחרי 120, אחרי שתיארו אותו, ועטפו אותו בתחריכים, עוד רגע ישים אותו בגבר, אם אתה אמור מספדים, אז שמספדים אותו, מתנפצים כל השאיפות שלו. אז אם אלו שאיפות חיוביות, אז מלווה אותו. הנה, הוא הדביק, עשה מצוות כאלו, עשה חסדים כאלו, עשה צדקות כאלו, זיקת הרבים ככה, ועשה ככה אשרב. ועם כל מיני שטויות, שם הכל נשפח. כשמורדים לקבר, הכל יורד. מי שמבין את זה, הוא ברגע משנה תפיסה. אז כשאדם זוכה להתחבר לשכינה הקדושה ולשורש של עם ישראל, שזה 12 שבטים, והוא נכלל בכל ה-12, אגב, כנגד זה יש 12 שערים לקבל התפילה. כשאדם זוכה להתפלל בקדושה, נפתחים ה-12 שערים לקבל התפילה שלו. אבא סיפר לי, לפני המון שנים, ממש הרבה, הוא היה הולך בדרך כלל, נוסע בדרך כלל בימי שני לרב שרעבי. משך השבוע היה עם בבא סאלי, אבל אני חושב בימי שני היה נוסע לרב שרעבי, לשמש קצת. אותה תקופה. ויום אחד הוא שאל דרבי מרדכי שרעבי, עליו השלום, באיזה סידור להתפלל? אז הוא אמר לו, קבלה בידי שיש 12 שערים לקבל התפילה, וכל הסידור שאדם מתפלל נפתח שער אחד כנגד שבט אחד לקבל התפילה. אבל מי שמתפלל בתפילת ישרים, שרבי יוסף חיים, כל ה-12 שערים נפתחים. ככה הוא החזיק. הוא מאוד אהב בתפילת ישרים. אז מיד הוא הלך אצל מנצור, זכרונם לברכה, וקנה לכל אחד מאיתנו סידור תפילת ישרים. והרגיל אותנו בזה. גם שגענו בר מצווה, הוא עשה לנו תפילת ישרים מאור אמיתי. אבל אז, אחרי כל סידורים של פעם, היה צריך איזה ווייז בתוך הסידור. למה? אתה מגיע לעמידה בעמוד פלוני. השורש בביתך תמצא בעמוד פלוני, שיר למרות הסייני בעמוד אלמוני. עליו נשבח בעמוד זה, השיר יוצר בעמוד זה. הייתה כל התפילה צריכה להפוך דפים. עוד לא היה המצאה הזאת החדשה של סידורים יפים, כסדר. הסידור הראשון שעשו כסדר יפים, שוונה, שוונח, דגש, רפה, מעל רמה בלי דילוגים, זה עבודת השם יש מצליח. הם השיקו ביחד, לרגל ההילולה של הרב מצליח חף א' בטבת, אז הם בי"ח בטבת בחפה. אז הם השיקו ביחד באותו יום, עבודת השם יש מצליח, היו כנראה מתואמים, בתשנ"ה 95, יש כאלו לא נולדו אז. אז הם השיקו לראשונת הסידור שלהם, באמת היה שווה לב. אחריהם קמו 100 תוקים, העתיקו אותם כולם, אבל הם היו מקור. החיסרון שלהם שהם שינו הרבה בנוסח. שינו הרבה. ולא גורלם ככל אמנם, איפה נולד על זה? 700 שנה מאיפה, הוא לא היה, למה צריך להוסיף אותו? או כל מיני דקדוקים. טוב, בסדר. גם הרב יבי אומר גם כתב על זה, לא ניכנס שם. ואני יום אחד, עכשיו זה נתפס, באמת היה הצלה גדולה. בשנה שנתיים נשכח הסידורים הישנים, מי זכה כבר עם רפי, וכל הסידורים הישנים, לא זכרו אותם. יום אחד ראיתי את אבא נאנח. אמרתי, אבא, למה אתה נאנח? מה כואב לך? אז אמר לי, איפה הסידור שהיינו רגילים, הנוסח שהיינו רגילים, תפילת ישרים. אמרתי לו, מה, אני אעשה תפילת ישרים. אמרו לי, מה אתה יכול? אמרתי לו, הכל יהודי יכול. אמרו לי, מה אפשר? אמרתי לו, מה, אי אפשר? איך הוא עשה? גם אני יכול לעשות מה? אמרתי, טוב, בוא תראה איך עושים. אז הגעתי אצלו, אצל בעל הזכויות.
אמרתי לו, מוי, לא, זה ישן, לא משתלם לך לקנות. רציתי לקנות אותו. אמרו לי, כך רשות מני את העתיק. אמרתי לו, בסדר. התחלתי אז גם ככה לעשות סידור, היה לי כבר סידור שני, רק לא הוצאתי אותו. עשיתי השוואות, העמדתי אותו במקום, דימיתי צורה ליוצרה. עכשיו יש לי צורת ישרים, אבל הוא חסר הרבה דברים. ישבתי עוד שנה ושמונה חודשים רק להלביש עליו תוספות. על פי מה עשיתי תוספות האלה הבאה, זה 15 סידורים. כל אחד לוקח את זה משהו מיוחד. שילבתי לו את כל התיקונים, כל ה-15 במקום אחד, והוספתי לו עוד דברים שלא היה לו. שידעתי שהוא אוהב אותם. וככה התחיל להתגלגל. והיום, תודה לשם, השתדרג פי אלף. עכשיו שיש את הסידור כל רינה וישוע השלם של אמיר לארץ, אני אומר לכם שגם הרב שרבי למעלה שמח ביותר מתפילת ישרים. לא שיניתי כלום, זולת מקום אחד, שאבא אמר לי, למה השמעת את איזה מילה? אמרתי לו, אמרתי לתפילת ישרים, השמית. אמרתי, אבל בשמיים כתבו את המילה הזאת. אמרתי, אז אני אכתוב אותה. אני לא יודע מה יש בשמיים, אני אפילו בארץ לא יודע, אבל אם אמרת, אז אספתי את התורה גם וזה. זקנן, אמר לי, בשמיים מוסיף. אני מוסיף. זהו, וככה השתבח שמה. לכן מי שרגיל להתפלל בכל רינה וישוע של אמיר לארץ, הוא ירגיל בו, אתם תראו שהמוח שלו התיישב. כל הגזוז שיש לו במוח ובלב, פתאום תראו שמסתדר לו הרבה דברים בחיים. תתקו את זה. תנסו מה שאמרתי לכם חודש, אם לא, תגנזו את כל הספרים שלי. כל מה שתראו ספר שלי בספרה, זרקו אותו בפח אפילו, לא בגניזה. תבדקו מה שאמרתי לכם. כל מה שאמרתי מדויק בתכלית. תהיו רגילים חודש, חודשיים, רק בסידור. אבל תצמדו איתו. לי יש סידור באוטו, ויש לי סידור במדף. איפה שאני, יש לי סידור שלי. לא משנה מה. לא מחליפים סיבה אחת. לא מערבבים ינות. לא מחליפים טעמים. ואז תראה שאתה מבקש על הבן ואתה נענה, מבקש על הפרנסה ונענה, על תיקון הנפש ונענה. לא קופצים, הולכים על פס ורק פס. אותו קו שהולכים, איתו ממשיכים ואיתו מתמידים. ומי שעושה את זה, רואה ברכה. תראו שפתאום הניסיונות של האדם משתנים, פתאום הבית משתנה, החיים משתנים. נכנסת לבית כנסת, תתכנס עם הסידור שלך. אלא אם כן זה בכנסת שאתה קבוע בו, יש לך כיסא קבוע, יש לך תא קבוע, יש לך... תגיעו למקום שלי במיר לארץ, שיש לי סידור שלי. בחדר יש לי סידור על השולחן. בבית יש לי סידור על השולחן. בכנסת שבת יש לי סידור. אותו סידור הולך איתי בכל מקום. למה? כי בלי זה אי אפשר להתקדם. בבסלי, השקיע את הדם שלו בתפילה. גם. אבא שלו רבי מסעוד אותו דבר. אבא שלו רבי יעקב אותו דבר. וכל פס עם אותו פס. לא מערבבים. ואז יש ברכה במה שאדם עושה. זו המלצה פשוטה והיא קלה. אתם נעשו את זה. ותראו שיום ליום יש יותר התיישבות, יותר ברכה. פתאום נסתמים חורים. פתאום אדם מוצא את עצמו בשלוש בבוקר כבר קם בדרך למקווה, תיקון חצות, ברכות השחר. יש לו עוד שעתיים לתפילה, מספיק לנצל כמה וכמה לימודים. 7:30 בבוקר אחרי 4-5 שעות של עבודת השם, אצל המלאכה שלו שמח. חוזר הביתה שמח, אישה שמחה. משהו הביא ברכה בפרנסה, ברכה בבית. פתאום בית נהיה בריא, בית עם אנרגיה חיובית. רוח טהרה עברה בבית, רוח עברה ותטהרם. לא מערבבים טעמים. בלשון של האדם יש חלוקה ל5 טעמים. יש מקום של מתוק, מלוח, חמוץ, חריף, מר. אתה אוכל דבר חריף. אתה רוצה לא להרגיש את החריף? תכניס אותו ישר בפנים. תדלג על הקטע של החריף. אותו דבר, לא מערבבים טעמים. החריף יש לו מעלה. למתוק יש מעלה. זה לא הולך ביחד אבל. למלוח יש טוב, למר יש טוב. לכל אחד יש מעלה ויש לו מקום. במקום שלו, לא מערבבים טעמים. אותו דבר, דרכים ושיטות לא מערבבים. לא עושים כלאיים. הולכים על קו, רק אותו קו. ואז פתאום המוח מתיישב, נהיה כמו יין ישן. כל מילה שלו שקולה. גם כשהוא ייגש מחר לעסק,
מה שאנשים התחנו חצי שנה, הוא יסתכל בשעתיים שלוש, הוא ינתח את זה, והוא ידייק לסערה. באבא אמינה הוא גם יסיק את המסקנה, והוא ילך איתה, והוא יראה, איפה שישים יד יראה ברכה. ושזה חסר, כל החיים רוקדים ממקום למקום, מהערוגה לערוגה, מבית לבית, מעסק לעסק, ואף פעם לא כותפים את הברכה. כי הברכה חסרה במקום. עושים ברכה, צריכים להיות קבועים במקום. בואו נחזור ללשון הקדושה שלו, נגמור את האות, שנוכל גם לסיים בדעת השם. כשאדם מקבל עליו מלכות שמיים באלו הפסוקים, שכוללת נשמתו ב-12 שבטיה, הכוונה בזה דרך אחת, מה שאמרתי, 12 שערים לקבל התפילה, שכולם מכוונים במקום אחד, מפריש את נשמתו מנשמת ערב רב. הבאים מאישה זונה שהיא שיפחה באישה שהיא, בבחינת מפני שרה היא גברתי אנוכי בורחת, שאתה הבא בורחת ונפרדת ממנה, שאתה הבא שיפחה רעת זה שהיא ניזונת מהפלונית, עם הדרב רב בורחת נפרדת ממנה, ונעשה, ברכה זאת נעשית על ידי קבלות על מלכות שמיים, שזה כולל את עצמו בשכינה הקדושה, בגלל זה התאווה גם הרע בורחת ממנו, ואם אינו משתדל לומר שתי פסוקים שקריאת שמע וברוך שם בכוונה, כדי לגרש את האישה הפרוצה, כדי לסלק המחשבות הזרות, איפה הקליפות הלא דבקים באדם? בירורים רעים. שהמוח כל היום מלא זבל. אז היו בבחינת שפחה, תירש גברת, שהשפחה, הקליפה, תופס את המקום של הקדושה, והמוח שלו נהיה כל היום עסוק בזבל. הוא לא מתכוון לזה, פשוט זה המציאות, שכל יום נמצא במקומות מסובבים. תזכרו, נכנס לבית הבורסקי, מסריח. לכן לא כדאי, מי שרוצה ברכה, במעשי ידה, בפרנסה, בחיים, בנפש, תמיד יהיה קדוש. והטעם שעל ידי זה שמקבל עולמות שמיים, בקריאת שמע, נכלל ב-12 שבטיה, כי בשני פסוקים אלו יש 12 תיבות. נגד 12 שבטיה, יש גם 49 תיבות, אותיות. 49 אותיות, כי בפסוק שמע ישראל יש כ"ה אותיות. וברוך שם יש כ"ד אותיות, יחד הם ט' אותיות, כנגד 49 אותיות שבשמות י"ק. מובהר בזוהר, מקבלת על מלכות שמיים, שבחינת ים של שלמה, אז הוא נפרד מנשמותם דרך ערב רב, נמשכות מהקליפה שהיא שפחה באישה, נכלה בנשמות שבטיה. בחינת אישה יראת אדוני, אז זהו בחינת סגירת העיניים של קבלת על מלכות שמיים, להורות שידי קבלת המלכות שמיים, מבחינת עולם תשפיל את הדלת לעינין. מזה פתחנו. כלומר ש... בזה הוא מתקן תאוות ניאוף שתלויה בעיניים. וזה בחינת עוד עין משום שמע, נכון? יש שם שמע, ובחינת עוד עין. זה 70 פנים לתורה, לפי משום שהיא התאווה כוללת, שהיא תאוות ניאוף, שהיא כוללת כל ה-70, הוראות. אז בואו נסביר את זה. בואו נסכם, ובתוך זה גם נסביר את זה בדעת השם. אמרנו, עם זה פתחנו לפני שבועיים, שיש 70 נפש בית יעקב. כל נפש מישראל, כלולה מכל ה-70 נפש של בית יעקב. למה? כי 70 נפש של בית יעקב, כל הנפש הבאה מבית יעקב, מצרים ה-70, 70 נפש האלו, הם סוד של 70 פנים לתורה. ו-70 פנים לתורה שייכים בכל יהודי. אלא שקליפה קדמה לפרי, ולפני שאדם יזכה שיפתח לו כל פן מ-70 פנים לתורה, יש 70 אומות, 35 מימין, 35 משמאל. 35 מימין זה מישמעאל, 35 משמאל זה מעשיו. לכל אומה יש לשון, 70 לשון, ולכל אומה יש מידה רעה אחת של אותה אומה. ותמיד לפני שיפתח לאדם שער של תורה, יהיה לפני כן התגברות של הקליפה. מה זה התגברות של הקליפה? של מידה רעה שכנגד אותו שער בתורה.
זה לעומת זה עשה אלוהים. אבל יש תאווה כוללת שהיא תאוות ניוף, שהיא כמו בריח שמחבר כל התאוות. שאם אדם ניצח את התאווה הזאת, הוא ניצח את כל השבעים. ואם הוא לא ניצח אותה, לא ניצח כלום. וזו המלחמה המרכזית של האדם כל החיים, לנצח אותה. ובשביל לנצח אותה, צריך לזכור איך היא בנויה. אז זה מתחיל בקדושת העיניים. כמו שאמרנו בתחילת השיעור, מדברי הגמרא בסנהדרין מ"ה, שאין יצר השולט, אלא מה שהן אמרות. כמו שאמרו במדבר הבא, בפרשה יהודות ו', מה ראה הקדוש ברוך הוא לשאול מישראל ללב והעיניים, כפי שהעבירה תלויה בעיניים ותלויה בלב. לכן גם פתחת את השולחן אור התגבר כארי לעומד בבוקר לעבודת הבורא, נכון? אז עכשיו תראו בתור יהודה בן תימה אומר, ואז כאן אומר, הכלכנה שרץ כצבי מגיבו כארי, ואמר כלכנה שאומר רבנו בית עתור ובית יוסף שמה, כנגד ראות העיניים, למה? שתעצים עיניך מאוד ברעה. למה? כנגד ראות העיניים, שאדם יודע לקדש העיניים שלו, לא להסתכל מראות אסורות, פרנסה נמשכת בשפע גדול. תעשו בדיקה, עיקר הכוח שגורם לאדם לקנות, זה הצבעים, הראייה שלו. אותו דבר, שאדם ניגש בקדושה, זה אחרת. לכן תמיד בקדושה צריך מלחמה גדולה. העין רואה, הלב חומד, כלי המעשה גומרים. והשעין לא רואה, הלב לא חומד. הפסוק אומר, אל תחמוד יופיה בליבך. למה יחמוד יופיה? אחרי שראה אותה יחמוד יופיה. מי שלא ראה, לא יחמוד. ועל זה הזכרנו מתחילת השיעור דברי גמרא ביום עין ד', שהראייה בעריות יותר חמורה מגוף של עריות. כמה שהעריות עצמו, שהאבון עצמו הוא חמור, הפגם שנעשה על ידי הראייה יותר קשה. לכן צריך להיות מאוד מאוד זהיר. כמה שאדם יהיה זהיר בזה ירוויח. וכאן המפתח של הכל. ואז הרב הסביר איך אדם יתקן הפגם הזה על ידי קריאת שמע בכוונה, שמוסר נפשו לפני השם ועוצם את העיניים, עוצם העיניים ועושם יד על העיניים, בין גם לשון הזוהר גם לשון שולחן ערוך, שאדם עושה קריאת שמע שמע ישראל ברוך שם בכוונה, מתקן העוון הזה. לכן שם צריך לכוון עם יסור נפשו. גם אמרו רבותינו שיוסף הצדיק בשכר שקידש העיניים שלו, שלא יסתכל במקומות לא טובים, אז הוא זכה לעשירות הכי גדולה בעולם. מבריאת העולם לא היה עשיר כמו יוסף הצדיק. גם למלכות ולגדולה שאין דומה לו. למה? בשביל שקידש את העיניים. אמרו במדרש, בשעה שהוציא אותו ויצא יוסף על ארץ מצרים, עשו לו סיבוב במרכבת המרכבה של פרעה, יצאו כל הבנות של מצרים, כל הבתולות יצאו על החומות, על הגדרות, על השערים, רק להסתכל עליו. והוא לא מרים את העיניים שלו, כמה שנה בקרקע שלא יחטא. הוא אף פעם לא חטא, גם פה לא חוטא. לפני שהוא נכנס לבית סוהר, אמר לו, אשת פוטיפר זליכה, תסתכל עליי, והוא מוריד את העיניים שלו. הוא עושה הכל, הוא לא מסתכל בה. אמר לו, אם לא תסתכל בי, אני מוציאה לך את העיניים עם אולר. אמר לה, אדוני פוקח יורים. אני אשבור לך את הגב עם פטיש 5 קילו, אדוני איזה כיף כפופים. אני אשים אותך בבית סוהר, אמר אדוני מתיר אסורים. לא עשה לחשבון. הוא נכנס לבית סוהר 12 שנים והיית בא אליו כל יום לתוך הבית סוהר. לתוך התא שלו וגם שם לא הסתכל בה. כשיצא, הביאו אותו כל ארץ מצרים. הבנות של מצרים רצו שיסתכל עליהם. כל אחת לקחה את כל הזהב שהיה לה. דבר הכי יקר לבת היא זהב שלה לאישה, זהב שקיבלה מבעלה, מההורים שלה. זה דבר רגיש מאוד. כל אחת עשתה צרוך 0.5 קילו, קילו, 2 קילו, 3 קילו של זהב, ועשתה שם שלה והפרטים שלה, וזרקה עליו. ערימות של זהב. לא הרים את העיניים אפילו פעם אחת. אמר הקדוש ברוך אתה לא הרמת את העיניים, אף אדם בעולם לא יכול להרים את העין עליך. אתה לא הרמת את העיניים,
אמר הקדוש ברוך הוא, אתה לא הרמת העיניים. יקיר, בוא מותק, בוא, תעשה לו, כנסו שתכם. אתה לא הרמת העיניים, אמר הקדוש ברוך הוא, תראו, תראו מה זה שכר, אתה מקשיבים, אה? אמר הקדוש ברוך הוא, אתה לא הרמת העיניים, מסתכל בעבירה, חייך לעולם שום עין הרע בעולם, לא, לא תשלוט בך ובזרחה עד העולם. עבור המון שנים, יהושע מכניס את עם ישראל לארץ ישראל ומתחיל לחלק את הארץ. באים בני אפרים, מי זה אפרים? יוסף, מנשה ואפרים. אמרו לו רבנו, השטח שלנו קטן, כאילו שטח ענק, אבל בלי ענר כל בית יש 8-10 ילדים, הם יש להם 60 ילדים, כל אחד יש לו אוטובוס לבד פרטי, המשפחות שלהם תבקלה, אין כאלו. אמר להם יהושע, תיזהרו מהעין הרע, תטמינו עצמכם ביער, תתחמו ביער. אמרו, אנחנו לא מפחדים מאף אחד, אנחנו מזרע יוסף, לא שולטת בנו העין הרע. אנחנו אומרים, ימותו הקנאים, הכל בסדר. לא חוששים מכלום. נגזר לדורות כל מי שמזרע של יוסף הצדיק, לא ישלוט בו עין הרע לעולם. למה? אתה לא זקפת עיניך, לא הרמת עיניים להסתכל בדבר לא טוב, תראו מה זה, חייך. כלומר, אדם שעומד בניסיון, הוא לא רק עומד בניסיון, הוא קונה קניין לדורות. אדם בעל חנות, בעל עסק, רוצה שיהיה ברכה בעסק, כדי שעיניים שלך. יש לך עובדות? יכול להיות. זכותך כבעל הבית להתנות. המקום הזה מכבד את כל הציבור, הופעה רק באופן כזה וכזה. מי שזה, זה תנאי של העסק. זה תנאי בסיס. יש מושג גם קניין רוחני. אני במהיר לארץ יכול להעסיק את כל השכבות. יש תפקידים שבשום אופן אני לא אתן לאדם דתי וחרדי לעשות. אבל זה חלק מהעבודה, הפצת תורה, זה הפצת תורה. יש מושג קניין בחוזה, יש לנו חוזה. יש קניין רוחני, יש דברים שלא עוברים עליהם. פשוט יש מנכ״ל טוב שידע לאכוף את הדברים בצורה נכונה ולבנות אותם בצורה מאוד מאוד מסודרת וחוקית. מה זה קשור? למה עובדת צריכה להיות בהופעה מסוימת? אם היית יודע שההופעה של העובדות שלך זה חותך את הצינור של הברכה מהעסק, היית מסכים לזה? היית מסכים לזה? למה? אתה כל כך מתאמץ להיות צינור לפרנס אלפי משפחות, זה ברכה. אתה רוצה שהעסק יגדל? תנאי בסיס זה קדושה שלו, מה? לכל אישה יש כתובת אחת, זה בעלה. היא לא נשואה, היא תהיה נשואה בעזרת השם. שום כתב לה זיווג יהיה לה. לכל איש יש אישה אחת, לא צריך. למה צריך את המשחקים האלו? זה לא מתאים למקום של בני תורה. סיפרתי בשיעור באשדוד, לפני 3 שנים, 4 שנים. היינו פעם וחופה עם אבא. הוא סידר קידושין, והיה מאוד שקול בדיבור שלו, בתנועות שלו. הוא נכנס אחרי החופה למשרד של בעל האולם. יש לו, היה לו אז, לדמה היום, נשאר משהו, אבל אז היה לו המון המון אולמות, הרבה מאוד, מאוד גדולים. כל אחד הם מפלצות, כל הדרום. כל אולם שלו זה היה, הקטנים שלו זה היה 1,000, 1,500, 2,000 מקומות. היה עובד שנה מראש. בכל העסקים שלו. מאוד מאוד מצליח. אבא נכנס, אמר לו בעדינות, נגיד בעדינות, תוכחה פשוטה, אבל משפטים אחדים, אני גם, אני זוכר כל תנועה שהייתה בחדר. על עניין שיש לו חוסר זהירות בעניינים של קדושה, בכל מיני עובדות שלו. מאיפה אבא יודע? מגיעים אליו שאלות קשות, דברים קשים. במקום לענות בדרך ארץ, להגיד חטאתי, התריס בעזות מול אבא. אבא אמר לו, אני לא אומר, אני רק הודעתי לך. יש לך 3 חודשים. או לעשות תשובה, או פלורוסנטים להישאר לך בגג הזה, פלורוסנטים. זה כמו שתגיד לי ש... אתה לא רוצה אפילו דוגמאות, כאילו, לא שייך כאילו להגיד. לא יעלה לדעת. מערכת שמכניסה 12, 15, 20, 30 מיליון שקל בחודש, תגיד מחר אני אפילו עושה את בגג, זה לא נורמלי.
עסק שמביא כל יום 200, 300, 400 אלף פה, ובסניף עוד 400, ובסניף עוד חצי מיליון. זה לא נורמלי, זה לא הגיוני. הוא צחק צחוק פרוע. מה בעצם החדר? אחרי חודש וחצי, עיקלו את האולם. ברוך מקים דבר עבדו. עכשיו גם אבא מחייך גם למעלה, שאני מספר על זה. אחרי חודש וחצי, עיקלו את האולם, זה לא הגיוני. האולם הזה היה סגור שנה מראש. אנשים שביל להתחתן שם, אפילו יום שישי בצהריים עושים חתונות. הוא היה עובד חוץ משבת כל השנה. גם השבתות היה עושה, כל שבת הזה 20 שבתות חתן. היה לא נתפס. לא נתפס מה שהיה שם. לקחו את השולחנות, לקחו את הכיסאות, לקחו הכל. והחוב גדל, אחרי חודשיים, עוד לא עבר שלושה חודשים, גם הפלורוסנטים הורידו מהגג. בא מישהו, אמר לאבא משהו. מה, אני לא יודע, זה לא בידיים שלי. במקום היה סגור יותר מ-10 שנים. אחרי 7 שנים כבר נהיה קניין של כוחות אחרים. אחרי 10 שנים בא מישהו, השקיע במקום מעל 10 מיליון שקל, עשה אותו מפעל של דלתות. אחרי חצי שנה הפסיד שם 30 מיליון, פלוס 10 מיליון, יצא בשן ועין. בא מישהו שלישי, שאל את אבא, ואבא לא המליץ כל השנים על המקום. הוא אומר, לא, חבל זה גדול, אז למה שאלת? מי שנכנס היום אכל אותה, אבל מכות. אחרי שהלך האדם השלישי, אמרתי לאבא, יש תקנה למקום? אבל אם פלוני, בעל הבית של המקום, יעשה תשובה, אפשר שיהיה תקנה. אם אני רק תלמד, שבמקום שיש נפילה בעריות, בסוף לא יישאר אבן על אבן. טוב, בוא נניח זה היה ב-10 בבוקר. שעה 3 בצהריים נסענו. שנים היום הייתי חברותה שלו, אז היה לו את השעתיים שלו של הקהל, אחר כך הייתי לומד איתו עד השעות קטנות של הלילה. איך לנסים? בדרך, באוטו, לא, בבית מדרש, למעלה, למטה. כל רגע פנינו לומדים. נסענו והם לומדים. היה ברית בבאר שבע, עבוד איזה שיעור. הגענו, היה שם מלון נאות מדבר. מחורה הכל היה בסדר, הכל היה מצוין, מקום עבד. ישן, נושן, אבל תיכו, אבל עבד. לא היה סגור יום אחד. והיינו באמצע משהו. הגענו לרמזור, מי שמכיר, שמאלה למצדה, ישר לקניון הנגב. מסתכל עליי, אמרו לי, בני, תבדוק מה אני אומר. אתה רואה בעניין הזה? אמרתי לו, המלון? אמרו לי, כן. אמרו לי, עוד 3 חודשים, אבן על אבן לא תישאר פה. הוא הוסיף משפט שאף פעם לא אמר לי. אמרו לי, אם לא, הוא לא יקרא בשמו, חלילה. אמרתי לו, אין ספק, מה אתה אומר זה? זה כלי עבול. למה? יש שם 2 תקלות כאלו וכאלו, נאסרה אישה על בעלה פה, היה ככה, היה ככה, זהו, נגמר המקום. אחרי 2 שבועות יצא צו בית משפט, שיש סכנה וחייב להחריב את המקום. סגרו את המקום, 2 שבועות. ופתאום יצא עוד צו, שזה מסוכן לטלטל, צריך להקים מגרסה על המקום. חודש וחצי עבר, גרסו את האבנים. אנחנו נוסעים שם, ואני מתחיל לצחוק. אני צוחק והוא צוחק ולא מדברים. אני ראית כמה עבר? אמרתי 3 חודשים. אמרתי, הגעת לחצי, חודש וחצי נסגר. ירימו שם עכשיו משהו גדול אחר. מה אני רוצה לומר לכם? לצד שזה משבר של כל העולם, צריך לזכור, על הדבר הזה או יקום מערכת, והיא תגיע לפסגות נדירות, ותחבוק עולם, עוד גם אדם יחי אשר בעולם, בסוף יתרושש מתחת הכל. תזכרו, פה נפלו 70 אומות, יהודי אסור לו להיות שם. יותר מזה. ככל שואלים גבוה יותר, ניסיונות קשים יותר, חוכמה של יהודי, בדבר הזה להיות אש קודש. ואיך אדם ינצח? או, צריך בשביל זה להפריד הקליפה. איך גורמים להפריד הקליפה? אה?
אז הבאנו כמה מהלכים. מה זה הבאנו? הרב הסביר, אנחנו רק הסברנו ביחד, למדנו ביחד. התחלה אמרנו קדושת העיניים. אבל לפני גם השלב של קדושת העיניים, קדושת המאכלות. למה? מה זה קדושת המאכלות? חוץ מאשר כשרות המזון, ברכות הנהנין בכוונה, מחשבות תאורות בזמן האכילה, קצת דבר תורה קצר, זה אפילו משנה, זה מעשה של צדיקים, זה משהו של קודש, ברכות הנהנין בתוך סידור, בכוונה. מה זה עושה? שהמאכל מזדכך ויוצר דם זך, ומשרה נשמה קדושה בלב של מי שאוכל. למה? כתוב בספר הקדוש פה ליועץ, שבכל מאכל יש גלגול של נשמות. כשאתה עושה חסד עם אותם נשמות ומברך בכוונה, אז גם אם היה חלק רע במאכל של איזה גלגול רע, לא נתפס בך חלק הרע, רק חלק הטוב. ואז מסייע לו ועוזר לו, זה גמילות חסד. וגם מה שכתב מרן בשולחן ערוך אור החיים רשלם עד א', שמכוון לשם שמיים כל פעולה שלו. ועל ידי זה מה הוא זוכר? נהיה דם זך. דם זך גם התאוות שלו מתמתנות. פתאום החשקים שלו, התשוקות שלו, משתנות. הבערה הזאת לחומר מתקררת. הבערה נשארת לקודש, למקומות טובים. אפשר בערה להיות משפיע טוב, להיות בעל הצדקה, לזום ולפרנס אלפים. תתרגם את הדברים למקומות חיובים, להפוך להיות צינור שפע לכלל. ואז נכנס השלב של קדושת העיניים, שאדם לא מסתכל איפה שמגרה יצרה בנפשו, ממילא, שאדם מסתכל, מעורר תאוות הלב, אין לו רע, הלב לא חומד. ומתוך שיש קדושת העיניים בתארת הלב, אדם מתחיל להיות מיושב. בשלבים האלו, אדם גורם שהקליפה נעקרת ממנו. והסברנו מה זה הקליפה, אמרנו בקליפה יש זכר ויש נקבה. הזכר מחטיא את הנשים, מעורר בהם תאוות רעות, ומוליד מהם שדים ורוחות שזה על ידי חימום לדבר. אפילו בין הלב ולעצמה סתם, שזה לא עם בעלה, לא בזמן של מצווה. ומהזכרים, בנקבה של הקליפה, היא מחטיאה אותם, הם פילה אותם למקומות לא טובים ולא טהורים. לכן אף פעם ידי לא צריך להיות שם. ומי שרוצה שתהיה ברכה בפרנסה שלו, בקדושה בבית, שהבנים יחקקו בתורה, שיתברך מעשה ידיו, שיצליח, שהעושר וכבוד ימנת חלקו, שברכת השם תשתלח, צריך להיות זהיר בזה מאוד. ואז הרב הביא איך האדם גם יוצא מרשות הקליפה, ונמלט מכל המחשבות זרות על ידי שמע ישראל בכוונה. לכן שמע ישראל זה אחד מהתיקונים הגדולים ביותר ליסוד, בפרט קריאת שמע שעל המיטה. בן איש חי כתב משם הרבה ספרי קבלה, שאם אדם רוצה לזכות, זה חשוב לתיקון היסוד לכל אדם, איש ואישה, שתמיד, גם אם הוא לא ישן אותו לילה, הוא ישן מאוחר בלילה, רבע שעה, חצי שעה לפני חצות, יעצור, יעשה קריאת שמע וימשיך הלאה. כמו שאנחנו עושים אחרי השיעור. יכול להיות פעם חצות, ב-11:30, פעם ב-12, פעם ברבע לאחד. אבל קריאת שמע. ועושים קריאת שמע לפני חצות, כל לילה כתוב בזוהר הקדוש אדם עושה קריאת שמע לפני חצות, בכוונה, הוא גורם ללכוד 1145 מזיקים. כל מזיק זה שין דלד. 1145 שדים, נתפסים, נלכדים. ואז הוא קורא קריאת שמע בכוונה, בבוקר הוא קם מוקדם, מתפלל בנץ, אפילו קצת אחרי, אבל בזמן של תפילה, וקורא קריאת שמע בעונתה. אבל לפני כן הוא קורא תפילין. יש לנו 7 קריחות של תפילין על הזרוע. 7 קריחות כנגד 7 שמות של יצר, ובקריחה של התפילין הוא עוקד. עוקדים בשמיים את כל 1145 מזיקים האלו. שהם מזיקים לפרנסה, הם מכניסים עצבות בבית, דיכאון, חרדה, מרה שחורה, בלבול הדעת, הם מריבות בבית, תסכול פנימי, חוסר, סובה פנימי, חוסר שמחה. עושים הרבה בעיות. ושאדם עושה קריאת שמע ששחרית עם התפילין, בכוונה, זה וידוי הריגה, אז הורגים אותם. אז זה מתחיל ההריגה שלהם, מתחילה בקריאת שמע למיטה, מסתיים בתפילת שחרית. תראו כמה חשוב שאדם מרוויח, קריאת שמע בעונתה, או 10, 11 בבוקר.
גם אתה עייף, לא נורא, אתה תקום ותעשה תפילה, תלך תשענו את הצהריים. אבל תפילה לא יפסיד בזמן אף פעם. גם קצת שפעת, קצת זה, תמיד תהיה גיבור. תפוס את המניין הראשון, אל תפסיד אותו אף פעם. לך המניין קבוע, הזמן קבוע, עם הנץ, יאללה. אומר הבעל שם תביא, ראו חיים שמש. סקות הבן, לך מעבור תפילה. מיום שחרב את המקדש, פסקה מחיצה של ברזל בין ישראל לבין שבשמיים, הביאה במשה, הבעל שם טוב, מחיצה של ברזל אחרי הנץ. בקבלה מבואר שלפני הנץ, המזיקים עוד לא מתפשטים בעולם. אחרי הנץ הם מתחילים להתפשט. אז לפני כן, מה שתבקש לפני תרוויח, פעם פרנסה, פעם בריאות, שלום בית, שמחת חיים, ברכה לילדים, יישוב הדעת, תיקון הנפש. נדעו לכם ברכת רפאנו שאדם יבקש מהלב בתפילה עמידה בנץ, או בתשע בבוקר, זה שתי רפאנו, אל תתבלבלו. זה שתי רפאנו, זה שתי פעולות שונות. לכל זאת אותם מילים, זה ממוקד בשתי מקומות. למה זה דומה? אחד ניסע בכביש, אוטוסטרדה, 8 נתיבים, אין מצלמות ואין מכמונת. יש לו גם מרצדס חדש. אז הוא נרגיש גם שהגיע ל-240, הכל בסדר, הוא לא מרגיש, אין מי שמקביל אותו. אבל תיסע עכשיו על כביש איזה מושב שוקדה, גם באמפרים וגם כל 100 מטר תראה נהדת ועוד איזה קרח, אז אי אפשר למלט ממנו. אז ככה זה נראה. אכילה על הדוגמה, אבל ככה זה. כן, כמה שאדם יכול לתפוס את הבוקר. בעיקר קריאת שמע, עוצם עיניו ושם יד על העיניים. גם שולחן ערוך, גם זוהר, גם ממנו ככה. וגם שזוכה ברכות בכוונה. זה מקרר את האבות, מסב אותם אל הקודש. ומשם אדם מתחיל להתחבר למקום שקדושה. לאט לאט זה גורם שהקליפה נפרדת מהאדם. שבוע הבא הרב יסביר לנו כמה וכמה דברים נוספים בדבר הנפלא הזה, ואיך אדם משריש את הקדושה בו ובבית שלו, ואיזה, איך גם אפשר להתחיל לתקן את מאורעות העבר, כל מיני דברים שהיו תקלות בעבר, להבדיל אדם פיזר צ'קים, יש להם גם תאריך, אז איך עושים להינצל מכל הבעיות האלו, אז זה שבוע הבא בלי נדר נלמד, תראו איזה יופי. השבוע התחיל פרשת תרומה, תורה מים, תורה שניתנה ל-40 יום, אשרי מי שמקבל עליו על מלכות שמיים, ועוד תורה וקדושה וטהרה וירד שמיים. זו הסיבה שעשינו כל השנה, בפרט עכשיו ימי השובבים, שזכינו להנהיג בכל השיעורים הגדולים, מיד אחרי הקדיש, אל מלך נאמן, עושים קריאת שמע. זה גם שאתה במשרד, בעבודה, באירוע, לא משנה איפה אדם, אני זוכר, היינו עם הרבה מצבים, רבע שעה, חצי שעה לפני חצות, עושים רגע עצירה, שמע ישראל, ממשיכים הלאה. גם בבית, אפילו אתה בבית, עוד לא ישן עסוק, תמיד, חצי שעה לפני חצות, רבע שעה, היום חצות נגיד 5 או 12 נגיד, פלוס מינוס, 11, אפילו עכשיו אנחנו עוד 2 דקות נעשה את זה בלי נדר. ואז ממשיכים את האדם, ממשיך את הערב שלו, וזה ברכה, זה שומר את האדם, מתקן אותו, מקדש אותו. כל לילה כזה עוד ברכה ועוד ברכה, ועל ידי זה נמשך שפע וברכה בנפש, ברוח, בנשמה וגם בגוף. נזכה לאריכות ימים ושנים. ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא בזכות השיעור הזה ישפיע על כל אחד מהציבור שפע טובה וברכה, בבריאות טובה, בפרנסה טובה, בעמידה בכל התחייבויות, בתיקון הנפש לאורך ולרוחב, אמן כן יהי רצון. באחד באדר משמין על השקלים, על הטבע, נכון? יש מעטפות כאלו. חברים, רואים? גם מחצית השקל, זה נקרא כופר נפש בתורה. זה שקלים שפודים הנפש של כל הבית כל השנה. גם מתנות לאביונים, מי שרוצה, לא חייב. וקמחא דפסחא לסמן מה אדם שם, ולשאיר כל הפרטים כולל טלפון ומייל, ובעזרת השם ברכה לכל השנה.